ערב טוב לכולם, שמח להגיע לאלעד כאן היום. בעזרת השם, חשבתי לדבר בעקבות המצב שיש כרגע עכשיו בארץ, שהארץ מתפלגת ככה לשני עמים. אלה שאוהבים את השם ורוצים יהדות כאן, ואלה שבשום פנים ואופן לא רוצים שהמדינה תהיה יהודית. אם זה היה תלוי בהם, היום מבטלים ברית מילה ומבטלים את החגים, מבטלים הכל. מבחינתם שלא יהיה שום יהדות פה. אני כבר אמרתי בשנים שעברו, לצערי הרב צדקתי, הלוואי שהייתי טועה, שיגיעו כאן ימים שלא ייתנו להניח תפילין, ואנחנו רואים כבר איך סוגרים דוכנים בכוח ונותנים רפורטים למי שמנסה להניח ליהודים תפילין ומבזים אותו. וגם יגיעו ימים שהם לא יתירו לעשות הפרדה בין גברים לנשים, שיבואו לבתי כנסת ויגידו זה לא חוקי, אי אפשר שהגברים ישבו פה ואנשים מאחורה או מלמעלה, חייבים כולם לשבת ביחד ויעשו כאן חוק. זה מה שעושים. הנה בתל אביב למשל רצו עכשיו ביום העצמאות לעשות תפילה לשלום המדינה וכו', וראש העיר הצדיק הגדול במרכאות 5,000 מרכאות לא התיר, הוא לא מסכים. אמנם צריכים לעיין אותם רשעים ששונאי תורה כל כך, מה היחס שלנו צריך להיות אליהם? מה היחס שלנו צריך להיות אליהם? למה אני אומר את זה? כי אנשים מבולבלים. מה הפירוש? אנחנו עם ישראל לא הוגים הלכות לפי הרגשות שלנו. חילוני עצבן אותי, אז עכשיו מותר לפגוע בו. זה לא עובד ככה. כל דבר צריכים לבדוק מה ההלכה אומרת. במי מותר לדבר לשון הרע, על מי אסור. מי נחשב אשם במעשים שלו, מי בכלל לא מודע למעשיו. יש אנשים שעושים דברים נוראים והם לא אחראים למעשיהם. למשל שוטה. שוטה פטור ממצוות. אם שוטה פרסם נגדך איזה משהו שפגע בך, אתה יכול לתבוע אותו בדין תורה? יגידו לך, מה, אתה לא רואה שהוא לא שפוי במעשיו? הוא לא יכול לעשות, הוא לא אחראי למעשיו. תן לו חבילה של שטרות, הוא יחלק את זה לילדים בשכונה, הוא לא מבין. מה אתה רוצה מאחד כזה? ברור, כן? אבל היום אני אעשה לכם קצת סדר בדברים. מה שאני אמרתי שאנשים מתבלבלים, בעיקר כי אנחנו רואים גם מסרים משמיים, למשל. מעולם לא קרה פה שהיה 5 טרגדיות בתקופה של חודש בערך שמתו אחים, 2, 2, 2, 5 פעמים. משהו מוזר. משהו קרה עוד פעם עכשיו, גם 2 בדואים אחים מתו אתמול. זה גם מעניין, הם גם תושבי הדרום, ליד באר שבע שם, מקום שנקרא תל שבע. 2 ילדים בדואים נהרגו בתאונה, מה זה היה? בתאונה, נכון? אז גם 2 אחים, אז הכל פה פתאום נהיה בזוגות במדינה הזאת. זאת אומרת, בורא עולם מראה שבמדינה הזאת, אם לא יהיה אחדות בין התושבים, כולם ישלמו את המחיר. הוא רומז לנו. מצד שני, יש לנו הלכות. לא בשמיים היא. אנחנו לא פועלים לפי רמזים. זה טוב מאוד. אדם חכם, הוא מעיין על החיים. ככה אמר הרמח"ל, ככה אמר בן ציון אבא שאול, כל גדולי ישראל. כדי להצליח בחיים, אסור להיות אדישים. חייבים לעיין על כל פרט בחיים. למה קרה לי ככה, ולמה העליבו אותי, ולמה זרקו אותי מהטיסה, ולמה זה קרה ככה, ולמה מטוס התעכב, ולמה בשנייה האחרונה קרה. כל דבר צריך לחקור. למה השם עושה לי את זה, מה הוא רוצה, מה הוא מודיע לי, מה הסיבה, מה גרם לזה, מה עשיתי, הרי הכל מידה כנגד מידה. למה זה הגיע לי? ואז גם לראות את העונשים שאנחנו מקבלים משמיים, וכולנו מקבלים עונשים, לצערנו הרב, זה המציאות. מה כתוב עליהם בתלמוד? למשל, מקום שיש שריפה, אז כתוב ששם יש חילולי שבת. אז צריכים לברר. איך נתקן את הבעיה? אם לא נדע מה שורש הבעיה, לעולם לא נדע איך לפתור אותה. אדם בא לרופא, הרופא רואה שהתנפחו לו הפנים. אומר לו, קח אנטיביוטיקה, קח אדוויל ותחזור אליי בעוד שבוע אחרי שירד הנפיחות. אותו חולה ראה שאחרי אנטיביוטיקה כמה ימים ירדה לו הנפיחות והכדורים מורידים את הכאב ואין חום. הבראתי.
זה לא עברה, זה טיפול בסימפטומים, זה לא טיפול בשורש הבעיה. צריך לפתוח את השן, לטפל בטיפול שורש, או לעקור אותה לפעמים. כל עוד לא תטפל בשורש הבעיה, הבעיה כל הזמן תחזור. והחיים שלנו, חילונים, דתיים, חרדים, מלאים בבעיות שלא נגענו אפילו בשורשים שלהם. אנחנו כל הזמן עסוקים בלחבות האש. לפתור לעת עתת הבעיה, לשבוע, לחודש, לשישה חודשים. אבל הבעיה כל הזמן תחזור, אם זה בחינוך ילדים, אם זה בשלום בית, אם זה בלימוד, אם בהמון דברים, אם זה בפרנסה. צריכים לדעת, בחיים צריכים להיות יסודיים, ולרדת לעומקם של דברים. והדרך היחידה לנסות ולברר למה השם עושה לי את זה, היא לעיין על כל פרט ופרט בחיים. וגם חייבים מאוד להיות אנשים אמיתיים. רוב האנשים בעולם אין להם אמת, הם לא אנשי אמת. הם קודם כל פועלים מתוך התאווה. יש תאווה לעשות דבר מסוים, ועכשיו הם מיישרים את כל הקמימיות שיש מסביבם כדי שיתאים לתאווה שלהם. זה מותר, הוא מתיר, זה אמר ככה, זה לא במקרה כזה, הוא כבר יודע, יש כאלה שהם גם תלמידי חכמים, אז הם יודעים ככה לשכנע מאוד. אבל האמת היא שהרמב״ם כבר הקדים תרופה למכה, הרמב״ם אמר לנו סוד חשוב מאוד בחיים, שאומנם רוב האנשים חושבים ההפך, אבל מי לנו גדול כרמב״ם, שאם הוא אומר מילה אז נגמר הוויכוח. והרמב״ם אמר שהשכל הוא השמש לרצון. לא הרצון הוא שמש של השכל, אלא השכל הוא השמש של הרצון. מה פירוש? אדם יש לו שכל, אינטליגנציה, הבנה, ידע, חוכמה, בינה, דעת, כל הדברים האלה. ויש לו רצונות, סטייקים, בחורות, ים, טיולים, בגדים יקרים, מכוניות ספורט. יש לו כל אחד והשטויות שלו. יש אנשים שנמשכים לעולם החומר, ויש אנשים שרוצים כבוד. לא מעניין אותו חומר. אני מכיר כאן אנשים, הם לא רצים אחרי נשים, לא רצים אחרי אוכל, ולא מעניין אותם בגדים ומכוניות, וגם הבית שלהם מצ'וקמק. אבל מה הם כן רוצים? כבוד. רוטפי כבוד. אם במקרה הם יהיו באיזה חתונה ולא יקראו להם להגיד ברכה בחופה, וואי, איזה סקנדל יהיה מזה. איך אחד כמוך שבכלל לא אכפת לו מתענוגות העולם הזה, מעניין אותו מזה ברכה בחופה? פעם אמר איזה רב גדול, האמת אני הופתעתי, אבל היום אני כבר לא מופתע כי ראיתי כבר הכל. מה ראיתי? גם זקנתי. עם הניסיון כבר רואים הכל. איזה ראש ישיבה אחד, לא ראש ישיבה, הוא היה רם בישיבה חשובה, רב חשוב מאוד. הוא אמר, במשך שנים, עד שהחלטתי לתקן את עצמי, במשך שנים, כשהזמינו אותי לחתונות של תלמידים שלי, וידעתי שעומדים לתת לי ברכה בחופה, הייתי לוקח מונית ספיישל, שהמחיר עליה היה משכורת שבועית שלי בכולל, רק בשביל החמש דקות האלה של התהילה, שכולם עומדים, 300-400 איש, הרב הגדול, ראש הישיבה, וכולם ככה עומדים לכבודו, והוא נותן את הברכה, ואחר כך רואים את זה בווידאו. אז מה אתם חושבים, שזה רק אצל גויים? או רק אצל חילונים? לצערנו, זה גם אצל אנשים יודעי ספר. מידות רעות באים איתם לעולם. יש מידות רעות שמתפתחות אצל האדם לפי אורח חייו, שהוא בא במגע עם אנשים לא טובים, הוא מושפע מהם, הוא גודל איתם, הם מושכים אותו לכל מיני עולם של פשע ושודים ודברים שהוא לא באמת היה אמור לעשות אותם. אבל המציאות, איפה שהוא גדל ועם מישהו מתרועע, גורמים לו בסוף להיות אדם כזה. אבל יש מידות שנולדים איתם. למשל, יש אנשים נולדים גנבים. איך זה? אתה רואה שבגיל 4 הוא כבר גונב לרבי שלו מהבית ספר את הסוכריות מהמגירה. איך הוא יודע לגנוב? מה? אף ילד בכיתה לא מעיז לגעת בלי רשות. פתאום איזה אחד מסתכל, הרבי לא שם, פותח את המגירה, לוקח שוקולד וסוגר, וגם שהרבי אומר לו, נגעת בשוקולד? לא, זה לא אני. זה לא אני, ואם מתחילים ללחוץ עליו, אז הוא אומר, זה הוא לקח. מה רואים מפה? ילד בן 4 מושחת מן היסוד. איך זה יכול להיות? עוד לא הספיק ללמוד על השחיתות של העולם.
הוא לא יודע כמה קשה להשיג שוקולד, אולי יש מיליונים כאלה, בלי סוף. איך הוא יודע לשקר, איך הוא יודע לגנוב? פשוט מאוד, הוא נולד איך שהוא נפטר בגלגול שעבר. כל מה שלא תיקן בגלגול שעבר, הוא נולד עם אותן תכונות. מה שהוא כבר תיקן, למשל, הוא היה שומר שבת. שמר שבת, הקפיד, חיבד את השבת. הוא נולד עכשיו, אין לו שום תאווה לחלל שבת, כל חייו. אף פעם הוא לא סקרן לראות מה יש אצל החילונים, לא מעניין אותו בכלל. הוא לא יכול לעלות בדעתו שיש בני אדם שמעיזים לחלל שבת. אם הוא היה אדם ישר מטבעו, הוא אף פעם לא גזל, לא שיקר, היה בעבודה, תמיד ידעו שאפשר לסמוך עליו, והוא נפטר ככה מהעולם, אבל הוא לא היה שומר שבת. יש כמה חילונים כאלה שמטבעם הם מאוד ישרים, לא גנבים, לא שקרנים, לא תחמנים, איך אומרים, מרובעים כאלה, הכל לפי החוק. הכרתי הרבה כאלה בחיי, אבל מחללים שבת, אוכלים שרצים, אוכלים חזיר, אבל ביושר, סרגל. עכשיו, שאם הקדוש ברוך הוא שולח אותם חזרה לעולם, אז יש להם תאווה לאכול שרצים, ודאי, כי הם נפטרו ככה. ויש להם תאווה לחלל שבת, ודאי, הם לא תקנו עדיין. אבל ביושר, אין להם ניסיון. הם נולדים ישרים. למה? כי ככה הם היו בגלגול שעבר. זאת אומרת, כל מה שאתה רואה אצל הילדים, ילד אחד עצבני, קריזיונר, צועק, שובר, מסתובב בסופרמרקט, צורח עד שלא ייתנו לו את מה שהוא רוצה, זה בדיוק ככה הוא היה. בגלגול שעבר, היה ככה, כמו יאיר לפיד, אותו דבר. ככה הוא נפטר, ככה הוא נולד. אותו סגנון. הבנתם? זה דוגמה רק לתת לכם איך שהוא היה בזקנותו, או ברוב חייו בעבר, הוא ככה נולד. וכשהוא גדל, רואים את התכונות המולדות שלו. ולעומת זאת, יש אחד, ענב, שקט, ביישן, לא אוהב מריבות, מוותר ישר, הילד חוטף לו איזה צעצוע בגן, הוא לא עושה ביג דיל, מקסימום הוא יבכה. אז אנחנו רואים, רבותיי, שיש מידות מולדות, ויש מידות מושחתות שרוכשים במהלך החיים. למשל, יש הרבה אנשים שמטבעם הם היו מאוד ישרים, היו טובים, ישרים, עד שנכנסו לפוליטיקה. והפוליטיקה השחיתה אותם. גם אם יש להם זקנים ופאות, זה לא, אין סתירה. הניסיונות הקשים שהם עברו מלהיות איזה אברך פשוט בישיבה, או איזה עסקן קטן שהיה עוזר לשם שמיים לעשות כל מיני דברים עבור הדת, ופתאום נותנים להם תקציבים של מאות מיליוני שקלים, ומציעים להם כל מיני טובות הנאה, ופתאום הם בשנייה אומרים, תראה, אני יכול לסדר את כל הילדים שלי בפחות משנה. אני אתן לזה את המכרז, ואני אתן להוא, ואת זה אני אסרב, ולזה אני אתן ככה, ולזה אני אאשר להגדיל, ואני אגדיל את המכסות. והוא גם, השטן כמובן משכנע אותו שהוא עושה מצוות. הרי הוא רוצה לעשות בית כנסת, אז מה יקרה אם הוא יפלוש קצת לאדמת מדינה? אבל מה עם גזל? בכנסת על אדמה גזולה. זאת אומרת, השטן הרי הוא אלוף בלסדר לבן אדם הכשר לסוגיה. תמיד, גם זה בעריות, גם בגזל, גם בכל מיני, גם בקשרויות. בקשרויות, הרב הזה מכשיר, מה הרב הזה יותר טוב מזה? מה אתה יודע? לא, אבל הרב הוא תפסו אותו. לא, אבל בקשרויות הוא עדיין מספר אחד. אבל תפסו אותו בדברים נוראים. איך אפשר לסמוך עליו? לא, מה אתה מדבר? הוא באמת מעניין אותו הרב. הוא רוצה עכשיו לאכול את הבשר. זה מה שהרמב״ם אומר. השכל שמש לרצון. אדם יש לו רצונות, יש אנשים צדיקים שהרצונות שלהם הם טובים, חיוביים. לעשות מצוות, לזכות את הרבים, לגדול בתורה, אז מצוין. אז האנשים כאלה הם כל הזמן רוצים לעשות דברים טובים. אבל רוב בני האדם רוצים לעשות דברים שהקדוש ברוך הוא לא מרוצה מהם. ורוב בני האדם קיבלו שכל מהקדוש ברוך הוא, והשכל הוא העורך דין של התאוות. ברגע שהחלטת שאתה מתחתן עם הגויה הזאת, מותר להתחתן ליהודי עם גויה? לא, אבל אתה בתהליך של התחזקות. כבר 3 שנים שומר שבת, מניח תפילין, בא לבית כנסת, השתפרת בהרבה דברים, נותן צדקות, לומד כבר עם איזה חברות השעה ביום, התקדמת יפה, פתאום מה, איזה גויה פיתתה אותך, לא עוזבת אותך, אני אתגייר בשבילך, וככה, ונותן לך כל מיני תשומת לב, ואתה מתחיל להגיד לעצמך, כמובן, אז השכל נכנס לתפקיד, שאמרנו שהוא הרי עורך דין, והוא מתחיל להגיד לך, רגע, תראה, איציק, ביני לבינך, איציק,
מה הרב הגויה הזאת? גייר אותה, היא תהיה אחלה רבנית. כל היהודיות שיצאת איתן ביקשו בית, ביקשו אוטו, ביקשו ארבע קרת יהלום, ביקשו זה. תראה, אין לה דרישות. אומרת, איציק, רק קח אותי, זרוק אותי באיזה בייסמן, אני בשבילך מוסרת נפש. אני אוהבת את הקדוש ברוך הוא, אני אוהבת את עם ישראל. אז מה אם סבא שלי היה חייל ב-SS? זה לא אומר שאני מסכימה עם מה שהוא עשה, כן? והוא מתחיל כבר, והוא אומר, מה, הלוואי שהיה לי דייט אחד עם יהודיה שהייתה צדיקה כמוה. אתה יודע איך היא מטפלת בי, בזכותה אני דתי. הוא כבר מתחיל, אפילו דברים שלא קשורים אליה. בזכותה אני שומר שבת, מכירים את אלה? כל הנאומים האלה נועדו עבור מה? אחד, למנוע בושה מהציבור, שזה דבר שאימת הציבור היא תמיד על האדם, אדם פוחד שהוא ייחשף. אז א', למנוע בושה מהציבור, וב', להשקיט את המצפון. הקדוש ברוך הוא עשה לנו נורת עזרה בתוך הגוף, במצפון, בלב, ברגע שאנחנו עושים משהו עקום, היא מיד מתחילה לצפצף, ומתחיל כאב, כאב רוחני, כאב של בושה, כאב של אכזבה מעצמך, כאב של תסכול, יש כל מיני כאבים שמתחילים להתעורר אצלך. תראה את עצמך, היה אפס, איך אתה לא מתבייש, אתה משחק אותה למדן בישיבה וזה, ואתה עושה כאלה דברים, ואלה שנכשלים בטלפון, ואלה שנכשלים באינטרנט, כל אחד והכישלונות שלו. כל עוד המצפון עוד עובד, יש עוד סיכוי שהוא יגאל מהעבירות שלו. אבל לצערנו הרב, גם המצפון לא יעבוד לנצח, ויש איזו מציאות כבר שהבן אדם השחית וריסק גם את המצפון שלו, וכבר אין לו שום כאב על שום מעשה. כל דבר הוא בשנייה מצדיק. בתחילת הדרך, למשל, אדם כל החיים שלו שמר שבת ופתאום נשבר והתחיל לחלל. בחילול הראשון הוא מת מבושה ומכאב, בפעם הראשונה. הפעם השנייה קצת פחות, פעם השלישית קצת פחות, אחרי 20 פעם הוא חי עם זה, אחרי 50 פעם הוא גם נהנה מזה. אם תבוא בעוד שנה ותשאל אותו, איך זה יכול להיות? אתה היית כזה צדיק, מה קרה לך? מה אתה מדבר? מה שטפו לך את המוח? אני בן אדם חושב, אני ראיתי דברים שאתה לא ראית, אם אתה היית רואה מה שאני רואה, גם אתה היית מפסיק לשמור שבת. יש לי איזה אחד כזה. עכשיו הוא בא לאחד הדרשות, ומתחיל לשלוח לי כל מיני סרטונים של כפירה. העולם מלא בכאלה הרי. אבל בסרטוני כפירה הם כל כך מטופשים, שהרי ברור שהבחור ישיבה הזה לשעבר, לא קונה את הבלופים האלה בשנייה. אלא מאי, הוא החליט להפוך לשלושת רבע חילוני עכשיו. שמור שבת עדיין וזה, אבל עזוב אותי תורה, להיות פנאט, להקפיד, לקום בבקרים, לחיות עם חשבון, זה לא בשבילי. תשחרר אותי, תן לי להיות ציפור דרור. אז איך אני משתחרר? מתחיל לשלוח סרטונים של כפירה לכל מי ששואל אותי מה קרה לך, כדי להסביר שזה לא סוגיה כל כך פשוטה. יש שני צדדים למטבע. למשל, אחד הטענות שלו היו, של החילוני האתאיסט הזה ששלח לו את הסרטון, שהתורה יש בה כמה סגנונות כתיבה. לכן זה לא יכול להיות שנכתבו על ידי כותב אחד. טענה ידועה ומטופשת. טענה הזאת נובעת מבורות. למה מבורות? שגם בספר, שאתה רואה, נגיד ספר רווה, יכול להיות בו כמה סגנוני כתיבה. הכל בהתאם לנושא. כשאתה מדבר בנושא מסוים, אתה מדבר בצורה מסוימת. כשאתה עובר לנושא אחר, אתה משנה את הגישה. אז לכן זה לא סתירה לשום דבר, זה לא ראיה שזה שני אנשים. רק בגלל שיש כמה סגנונות. יש גם זמרים ששרים ארבע סגנונות שונים. שר שירים אשכנזיים שקטים, ופתאום עובר לאיזה שיר מזרחי קצבי. יש גם כאלה, אומרים לו, מה, איך, זה לא הסטייל שלך, אני אוהב את כל השיטות. לכן הטענה היא לא מתחילה, אבל ודאי שזה לא הטענה. הטענה העיקרית היא שהתורה הרי יש בה קודים, והקודים האלה זה דילוגי אותיות מוצפנים. ואם היו כמה סופרים שכתבו את הספר, איך השני ידע להמשיך בדיוק מאיפה שהראשון הפסיק? הרי עד שלא היה מחשב לידנו למצוא אפילו את הקודים האלה.
בלי מחשב לעולם אי אפשר למצוא אותם. ויש קודים מסוימים שהם בנויים בצורת מנורה, למשל תורה בדילוג שווה ויוד כ וו כ, בצורה של מנורה של חמישה חומשי תורה. איך ידע כותב ספר שמות את הצפנים של כותב ספר בראשית? ואיך כותב ספר דברים ידע לעשות בדיוק את אותם קודים של ספר בראשית, שמות ויקרא במדבר ופתאום בדברים? הוא ידע בדיוק את אותה תורה עם דילוג של 49 אותיות, שזה ייכנס בדיוק במנורה. עכשיו, אני עונה לו לאותו בחור, אחרי כזה דבר היית מצפה שהוא יגיד, או, לא חשבתי על זה. באמת, הנה, ענית לי. ממשיך לטחון את הראש. עוד פעם ועוד פעם על אותה טענה. כמו הקומר הזה שאני, היה לי עימות איתו, אם ראיתם את העימות עם הקומר, שזה תורגם לעברית ולעוד כמה שפות. אני אולי חצי שעה הפלגמט הזה דיבר על האימנואל הזה. יש להם את הבלוף הידוע הזה של הנוצרים, שכתוב, הנך הרע ויולדת בן, ויקרא שמו אימנואל, ומתארים שם כאילו מישהו שהוא סובל, והוא ייקח את האבונות עליו, יעני משהו שמתאים אולי להיות משיח. ואז הם מנסים להלביש את הקטע הזה בנביא, על הגיבור שלהם יושקה. אבל מה הבעיה? שהקטע הזה מדבר על קטע בעולם שהוא 600 שנה לפני שיושקה נולד. איך הם מסתדרים עם הסתירה? לא מעניין אותם. הרי הם יודעים, אלה שמציגים את זה יודעים שאין שום סיכוי שמדובר עליו. אין בכלל שום סיכוי. שם מדובר על תקופת אחז. זה 600 שנה לפני שהוא נולד בכלל. שם מדובר שיהיה רעב בארץ. זה בכלל תקופה שהייתה אחרת. זה לא שייך אליו בכלל. אלא מה? קטעים מהקטע הזה יכולים להלביש עליו. אז לא חשוב, מתעלמים מכל הבעיות. איך אפשר להתעלם? זה עניין מדויק. התאריך מתאים? לא מתאים. אז זה לא זה. נגמר הסיפור. דוגמה, עכשיו רוצים להגיד לך, יש אדם בשם אברהם כהן. יש כאלה 100,000 בארץ, אברהם כהן. זה שם מאוד נפוץ. רוצים עכשיו להפליל את אברהם כהן. ואומרים שהוא עשה כך וכך וכך. אומרים לו, ונו, בן כמה אברהם כהן הזה? אומרים שהיה לו שער לבן, והוא היה ככה קרח, ומתארים אדם בסביבות גיל 50 ומעלה. בסוף, האברהם כהן הזה שמנסים להלביש עליו תתיק, הוא בן 18. מה שער לבן? מה קרח? ראיתם אדם שבן 18 שער לבן קרח? ברוך השם, אין כאלה. אבל זה לא מתאים. לא נורא. תפול לו את השער מצידי. תכניס אותו בקוביה ונסגור עניין. כך עושים פה במשטרה ובפרקליטות. תופסים מישהו, מלבישים לו תיק, נגמר הסיפור. אבל יש סתירות, כמו עכשיו שהיה במשפט של הגוי הזה, זה אודורו, ואיך קוראים לו? עם הילדה. היו סתירות לאורך כל הדרך. משטרה מתעלמים, חוקרים מתעלמים, עורכי דין מתעלמים, ושופטים מתעלמים. איך זה ייתכן? הרי אם יש ספק אחד, אפילו יש 90% ראיות נגד בן אדם, אבל יש ספק אחד סביר, איך אפשר לקחת בן אדם ולגמור לו את החיים שיש סיכוי שזה לא הוא? מוטב שישוחררו 1,000 רוצחים מאשר ייקחו אדם חף מפשע ויכניסו אותו לכל החיים לכלוב. מה עם 1,000 רוצחים? קדוש ברוך הוא יטפל בהם, מה אתה דואג? מה שאנחנו לא הצלחנו להרשיע בדין, הוא יקבל את העונש שלו, מהקדוש ברוך הוא תדרוס אותו מסעית, מחר הוא יתפס באיזו סיטואציה אחרת. יש אנשים נתפסו 30 שנה אחרי הרצח. עכשיו שבא ה-DNA, פתאום לקחו ראיות ישנות שלא היה DNA אז, והריצו את זה, ותפסו את הבן אדם. למה? הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה עדיין משוחרר עוד 20-30 שנה, ועכשיו ישלם את חובו לחברה. יש כל מיני דוגמאות כאלה. טוב. בואו רגע נחזור לעניין שאיתו התחלנו. היום אנחנו נבין מה היחס של שומרי המצוות אמור להיות ליחס של אלה שאינם שומרי מצוות. עכשיו אני רוצה רק לחדד נקודה לפני שאני מתחיל. הנושאים האלה הם נושאים אמוציונליים. מה פירוש? הם מעוררים רגשות של כעס, של אכזבה, של עצב, של כל מיני, כל אחד והאישיות שלו. אנחנו לא מדברים עכשיו על דעות אישיות. זה לא איזה חוג חברתי
שכל אחד אומר מה דעתו על הערבים, ומה דעתו על הלהט"בים, ומה דעתו על החרדים. זה, לא פתחנו פה חוג של דעות אישיות. פה מלמדים תורה, ומלמדים הלכה, ומלמדים מוסר, ומלמדים השקפה יהודית, לפי כל גדולי ישראל לאורך כל הדורות. לא מערבים, לא את דעתי האישי, ולא את דעתכם האישית. ואלה שיקשיבו בבית, אסור להם לערב את דעתם האישית. זה לא מעניין מה ההורים שלך לימדו אותך, או מה לימדו אותך בבית ספר גורדון או תחכמוני. זה לא מעניין עכשיו. אותנו מעניין מה אומר רבנו יונה, מה אומר רשי, מה אומר הרמב״ם, מה אומרים התנאים הקדושים בתלמוד. זהו זה. מתאים למה שאתה חושב, זכית. לא מתאים. אחרי הדרשה הזאת, תתחיל לדאוג שהדעות שלך יהיו על פי דעות רבותינו הקדושים. כי אם חשבת הפוך ממה שאני הולך לקרוא לך, סימן שהמערכת שלך היא משובשת. הבנת? כשאתה בא ואומר, אני דעתי שכך וכך צריכים לעשות עם הבן אדם הזה. כי הוא עשה משהו מסוים, ורוצים, נגיד, למצות איתו את הדין, ואתה בעדו. משבח אותו, מגן עליו, רוצה בטובתו, ופתאום אתה רואה שהרמב״ם קורא לו רשע מרושע, משומד, ארור, כל מיני כללות וגידופים. אז אתה אומר, וואו, איפה אני, איפה הרמב״ם? אני בעדו, אני מעריץ שלו, והרמב״ם מתאהב אותו, אם היה תלוי ברמב״ם, היה זורק אותו, לא יודע מאיפה. אצל מי הבעיה? אצל הרמב״ם או אצלך? תלוי. אם אתה גאוותן שרוח, הבעיה אצל הרמב״ם. אם עוד נשארה בך קצת ענווה, ואתה מבין מי היה רשי ומי היה הרמב״ם ומי זה היה רבנו יונה, אם תחיה 2,000 שנה רצוף ותלמד, לא תגיע לאחוז מהרמב״ם. אם אתה מבין מי היה רמב״ם, רוב האנשים לא מבינים מי היה רמב״ם, מלבד בתי ספר רמב״ם ורחוב רמב״ם, הם לא כל כך מכירים מזה. יודעים שהיה רופא. גם החילונים, דרך אגב, הם מכבדים את הרמב״ם לא בגלל שהוא היה גדול הפוסקים. זה הדבר האחרון שמעניין אותם דת. הם מכבדים את הרמב״ם על הצד האקדמאי שלו. לא על הצד הרבני שלו. בצד הרבני הם לא מתייחסים. מזל שהם לא מזלזלים לפחות. כיוון שהם מעריצים את הצד האקדמאי שלו, הם מתעלמים מהצד הרבני שלו. למשל, אני אומר, אם החילונים שכל כך מעריצים את הרמב״ם ומסכימים שהוא היה מגדולי הרופאים בכל הזמנים וקוראים כאן בית חולים רמב״ם ורחוב רמב״ם ובית ספר רמב״ם וכביכול חילונים יודעים שהרמב״ם היה איש גדול, על מה הם מעריצים את הרמב״ם? אז זה שהוא היה רופא גדול. אם תגיד לו, ומה עם זה שהוא היה פוסק והיה חרדי והיה הדוק מאוד בשמירת המצוות והיה לו דעות מאוד מאוד חזקות של גדולי החרדים, מה שאתה קורא קיצוני, מעדיף להתעלם מהצד הזה של הרמב״ם. מעדיף להתייחס לזה שהוא היה פילוסוף ואסטרונום ומתמטיקאי ורופא גדול. אני אומר, אם החילונים פעם אחת בחיים שלהם היו קוראים מה הרמב״ם אומר עליהם, ממש ממש לא בטוח שהם היו קוראים לשום דבר פה בארץ על שמו. אם אתם רואים איזה שמות גנאי הרמב״ם קורא לרשעים, למחללי שבת, קורא להם משומדים, משווה אותם ליותר גרועים מגויים. אומר, אפילו עקום, עובד כוכבים ומזלות, גוי עובד אלילים, עדיף עליהם. איפה הרמב״ם אומר את זה? הרמב״ם אומר, יש קורבן שנקרא קורבן נדבה. אדם נולדה לו ילדה, רוצה להודות להשם. מביא איזה כבשה לבית המקדש, נותן את זה לרב הכהן. רב כהן, הבאתי כבשה, איך קוראים לך? אחמד. נולדה לי ילדה פטמה, רוצה להודות לבורא. אתם היהודים, יש לכם בית מקדש, יאללה, תקריב בשבילי. אחמד בן סעידה. נולדה לי ילדה פטמה, פטמה בת אחמד, יאללה. תגיד תודה לבורא עולם, אני מאוד מודה לו שזכיתי אחרי כמה שנים שיש לי ילדה. מותר לקבל מאחמד את הקורבן? כן, קורבן נדבה מגוי, אין שום בעיה. מודה להשם, למה לא? כתוב, כי ביתי בתפילה ייקרא לכל העמים. הגויים לא מנוטרלים, יש אמנם גדרות עד איפה מותר להיכנס, לגויים, ליהודים, לכהנים, כל אחד והתחום שלו.
אבל אף אחד לא מנוע מלבקש ולהודות לבורא עולם בבית המקדש. מלבד מחללי שבת. אפילו קורבן נדבה שמקבלים מן העקום, אין מקבלים מן המשומד הזה. עכשיו תארו לכם אם היו קוראים כזה דבר. זאת אומרת, מיסטר לי, שמשתחווה לפסל שלו כל שעתיים בסין, הגיע לביקור בארץ, הלך לשוק, קנה כבשה, מודה לבורא עולם שנולדה לו ילדה בסין. מקבלים? עובד אלילים, משתחווה לפסלים, הודי שמשתחווה לפרה. מביא עכשיו כבשה להודות שנולדה לו ילדה, איציק דנה נולדה. ואיציק נולדה לו שרית, אומרים לו עוף מפה. מה זאת אומרת? אני באתי עכשיו מצפת עד לפה עם החמור והעגלה והסוס, יום שלם עמדתי בשוק לקנות כבשה, הרמתי אותה ככה, עליתי את כל ההר, כולי גמור. מה זה? אתה מחלל שבת, אתה משומד, צא לנו מהעיניים, צא מפה. זה מפורש הלכה ברמב״ם. רק מה, כנראה שהם לא ראו את זה. אני אומר, אם היו רואים את זה, היו קוראים בית חולים רמב״ם. הרי אני לא אומר אחוז ממה שהרמב״ם אמר עליהם, והם מוכנים לתלות אותי. תארו לכם עכשיו, בנט, לפיד, ליברמן, כל אוהביי הגדולים, יחליטו עכשיו לפתוח בית חולים בתל אביב על שמי. יש סיכוי? מי שם על זה כסף? יקרה כזה דבר? אז איך על הרמב״ם הם כן עשו? כי הם בורים ועמי ארצות. הם מעולם לא קראו רמב״ם. הם רק שמעו שהוא היה רופא גדול. עכשיו רבותיי, לפני שאני מתחיל להגיד לכם מהרשימה שלי מה מותר ומה אסור, במיוחד במצב שאנחנו נמצאים בו היום, שהעם הולך ומתחלק לשני עמים, אני רוצה לקרוא לכם כלל חשוב מאוד שיש בתורה. כתוב, לא תיקום ולא תיתור. אסור להיות נקמן. אתה לא נתת לי, למה שאני אתן לך? אתה נתת לי, אתה לא נתת לי, אבל אני לא כמוך, אני אתן לך. זה נקרא נתירה. אתה לא נתת לי, למה שאני אתן לך? לך, לא נותן לך. לא, אבל אני צריך, אל תהיה רע. אתה היית רע, גם אני רע. לך, זה נקימה. אבל אני לא רק כמוך. אתה רואה, אתה לא נתת לי, אבל אני נותן לך. כך, זה נותר. כי נותר תינה. אמרו חז"ל, שימו לב, לכל כלל הרי יש יוצא מן הכלל. פה מדובר באנשים פשוטים ורגילים. אבל מה אם הוא תלמיד חכם גדול? אחד מגדולי הדור. מישהו פגע בו, העליב אותו, כתב עליו דברי שקר, מוציא את שמו רע. אמרו חז"ל מסכת יומא עמוד כ"ף ג', כל תלמיד חכם שאינו נוקם ונותר כנחש, אינו תלמיד חכם. אם אתה רואה עכשיו אדם גדול בתורה, שאיזה אפס מאופס מבזה אותו ומבייש אותו, והוא לא נוקם בו, אם יש לו הזדמנות לנקום בו, ולשלם לו לפי מה שמגיע לו, והוא לא עושה את זה, סימן שהוא לא תלמיד חכם. משהו פה לא נשמע פה, נכון? נשמע לכם הגיוני או לא? היינו מצפים שאדרבה, תלמיד חכם יהיה הכי ותרן. אנחנו, האנשים הפשוטים, פועלים מאמוציות, מעצבים, מגאווה, מכבוד, אבל הזה גדול הדור, מה אכפת לו? מבחינתו זה כלב שנבח. מה, אני עכשיו אלך ונקום בכלב? כשאני הולך ברחוב, כלב קופץ על הגדר, רוצה לשחוט אותי. מה אכפת לי מהכלב? יש אנשים ברמה הרבה יותר גרועה משל כלב. אין להם גרם של הבנה, מה זה תורה, מה זה תלמיד חכם, מה אתה רוצה? מה אתה מתייחס אליו בכלל? אז מה כתוב פה? שאלתם את עצמכם פעם, שמעתם את זה ודאי, לא? בעבר. זאת אומרת, אם אתה לא תנקום בו, משהו אצלך לא בסדר. איך זה יכול להיות? והשאלה השנייה היא, למה כנחש? מה זה שאינו נוקם ונותר כנחש? מה מיוחד בנחש? ממתי נחש נקמן? למה משווים את התלמיד החכם הזה שהוא צריך להגיב כנחש? למה? תשובה רבותיי, מה מיוחד בנחש לעומת כל שאר החיות? יש לו דבר אחד יוצא דופן, מה הוא? הוא לא תואם. כל מה שהוא אוכל אין לו בזה הנאה. אין לו הנאה.
הוא אוכל כדי להתקיים. יש לו בזה הנאה אישית? כלום. אנחנו למשל, 90% ממה שאנחנו אוכלים, אנחנו לא צריכים לאכול. כל מיני עוגות קצפת, כל מיני סטייקים מלאים בשומן, כל מיני מלח, כל מיני אוכל תעשייתי. כולם מבינים שזה רעל. אבל התאווה שולטת. כמות האוכל שאנחנו אוכלים בדרך כלל זה או פי 2 או פי 3 או פי 4 ממה שצריך. זה בעיה אחת. לכן כולם עבי קרס ועבי בשר כמעט. למשל בסין כמעט אין אדם אחד שהוא יש בו גרם של שומן. כולם דקיקים. הייתי שם מיליונים של סינים. הלך, חיפשתי אחד שמן, לא מצאתי. אחד. כולם דקיקים וקטנים וגם עמידת נעליים שלהם מקסימום 41. אם אתה עובר לסין, אתה צריך להביא מישראל נעליים, למה לא תמצא מעל 41 שם. מה הסוד של הסינים? עובדים. חרוצים. אוהבים כסף. מוכנים לעבוד 20 שעות ביום. אתה משלם, עובדים. אנשי עבודה, אנשי עמל. מקצועיים. תראה איך הם עושים רצפות, איך הם בונים את הבתים שם. אתה רואה שזה... אין שום בעיה, מטפסים על הבמבוקים, קומה 50, על במבוקים. עוד שנייה, דבר רוח, הוא יעוף משם עד בנקוק. לא משנה, משלמים כסף, הם מוסרים נפש עבור הממון. עובדים קשה, וגם האוכל שהם אוכלים, כנראה הוא פחות מזיק. לא יודע, אולי יש משהו בג'וקים, בתולעים, באכברים שהם אוכלים, אני לא יודע מה. אין לי הסבר, אולי זה גנטיקה. זה גנטיקה אולי, טוב. בכל אופן, רבותיי, שימו לב דבר מעניין. הוא אומר, נחש אין לו טעם בפיו כשהוא אוכל. ככה תלמיד חכם כשנוקם, אסור שזה יהיה לצורכו האישי. הרי נקמה מביאה רוגע, מביאה סיפוק. נתתי לו מה שמגיע לו, נתתי לו באבי אביו, לימדתי אותו לקח, הוא איתי כבר לא יתעסק. איך הוא מרגיש שמח? גמרתי אותו, שילמתי לו. זה אפסיות. אבל אם הוא נוקם בו, לא בשבילי, בשביל הקדוש ברוך הוא. כי מה שהוא אומר, זה פוגע בכבוד התורה. אם אני שותק, סימן שהתורה לא חשובה בעיניי. אם אתה עושה את זה לצורך הנאה אישית, אז אתה לא נוקם ונותר כנחש. כי נחש אוכל לא עבור הנאה אישית, להתקיים. זה לא בשביל, אין לו הנאה באוכל. לכן אומרת התורה, תיקום, אבל כנחש. כמו שנחש, גם שעוקץ בן אדם, בן אדם, נחש עכשיו מקיש אדם. יש לו בזה איזה הנאה? אין לו בזה שום הנאה. מה הוא הרוויח מזה? הלך בן אדם ביער, יצא לו מאיזה חור באדמה, פאק, מרגיש הקיצה, מסתכל, מתנפח, 20 דקות לאחר מכן הוא מת. הנחש לא נשאר לאכול אותו, הלך לדרכו. מה הפריע לנחש? כלום. לכן משווים את בעל הלשון הרע לנחש. רוב הפעמים שאנחנו מדברים על אנשים לשון הרע, אין לנו בזה אפילו שום תועלת. זה סתם מקינה. כדי להזיק לו. לי יצא מזה משהו? כלום. דוגמה, היה איזה אחד שעושה הרבה כסף. ובן אדם קינה בו. התחיל ללכלך עליו, ללכלך עליו, נפל לו העסק. זה שלכלך עליו, הרוויח משהו מזה? כלום. חוץ מעונשים וגיהנום שמחכה לו, שום דבר. מה הוא הרוויח? זה שעכשיו מרגיש טוב שעוד אחד נפל, לא רק הוא. זה אפסיות. זה גרוע מאוד. מה הוא הרוויח? וזה פעם עלתה איזו אישה לאוטובוס. איזו אישה ישבה באוטובוס ושתי בנות מבית ספר חרדי ישבו מאחוריה במושב והתחילו לדבר על איזה ילדה מהכיתה שהתארסה. הם מקנות שהחברה שלהם התארסה והם עדיין לא. אז במקום לשמוח עבור החברה כמו שיהודי כשר עושה, שמח בטובת חברו, אז מרוב הקינה התחילו ללכלך עליה. אבל היא גם לא יפה כזאת, והיא ככה, והיא שמנה, והיא זה, והיא נמוכה, והיא גבוהה, כל אחד השטיות שלהם. ומה, ואיך הוא, מה הוא מצא, וההורים שלה, וזה, וזה לא יכול להיות. הוא בטוח לא יודע את כל האמת. איך שהגיעה תחנה מתקרבת באוטובוס, האישה שישבה מלפניהם, הסתובבה,
אומרת להם, תודה רבה על כל מה שאמרתם. אני משמיים הצילו את הבן שלי. הבן שלי עמד להתארס עם הבחורה הזאת, להתחתן איתה. ועכשיו שמעתי עליכם את כל מה שאתם אומרים עליה, אני מיד אבטל היום את השידור. איך הם נבהלו פתאום שהם שמעו כזה דבר. הרי עם כל הקנאה שלהם וכל הכאב, הם לא באמת רצו לקבור את הילדה הזאת. אנחנו לא עד כדי כך רעים. סתם, זה תסכול, שחרור תסכול. לא, לא, מה פתאום? זה לא נכון, את לא הבנת אותנו. מה זה לא הבנתי? היא ככה והיא ככה וזה, והמשפחה שלה ופה, מה יש פה להבין? אני עכשיו מיד מתקשרת לשטחן לבטל. לא, אנחנו מתחננות אלייך, והקשר תעשי את זה, אני אשבת לך, היא הכי טובה בכיתה. פתאום גמרו עליה, תעלל. בסוף האישה אמרה, תירגעו, תירגעו, אני לא יודעת על מי אתם מדברים בכלל, זה לא, זה לא, זה לא הבן שלי מתחתן איתה. וואו, הורדת לנו את הלב. אני רק רציתי להמחיש לכם מה הכוח של לשון הרע. תארו לכם שאני הייתי מכירה את החתן. הייתי הרי מחויבת לרוץ ולספר לו את מה ששמעתי לפני שהוא נופל בפח. ובית בישראל היה נהרס, והכל היה עליכם. אתם הייתם צריכים לצאת בתוצאות שהם לא התחתנו ולא נולדו להם ילדים, וכל מה שקרה זה נורא והיום. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עוד דבר, לפני שאני נכנס לליבון הסוגיה, כתוב בפרשה שקראנו בשבת, פרשת קדושים, ואהבת לרעך כמוך. יש כאלה קוראים את זה לא נכון, ואהבת לרעך כמוך. ואהבת פירושו פעם היית אוהב, אבל עכשיו כבר לא. גם בקריאת שמע צריכים להיזהר. לא אומרים, ואהבת את השם אלוקיך, ואהבת זה and you used to love. היית פעם אוהב את השם, חס ושלום. צריכים להגיד, ואהבת, לשון ציווי. גם ב-ואהבת לרעך כמוך זה לשון ציווי, זה לא סיפור. אם זה סיפור, אומרים, אהבת פעם את החבר שלך, אבל עכשיו אתה כבר לא אוהב אותו. אבל אם זה ציווי, ואהבת לרעך כמוך. מה פירוש כמוך? האם יש מציאות בעולם שאדם יאהב אדם אחר כמו שאוהב את עצמו ב-100%? אין כזה דבר. יש לך את החבר הכי טוב שלך בחיים. הכי טוב, אתה מוכן לבזבז עליו כספים, לעזור לו, איך אומרים, לתמוך בו, הכל. בסוף באים אומרים לך בשקט, שמע, אחד מכם צריך למות. אתה הוא. אתה מעדיף למות? לא. את שמע, אני אוהב אותו מאוד, זה יקב לי מאוד, אני לא רוצה למות. מה זה ואהבת לרעך כמוך? שאתה אומר להם, אני באמת לא יודע את מי שאתם רוצים, תהרגו. תהרגו אותי זה רע, תהרגו אותו זה בדיוק אותו רע. לכן אני לא אכפת לי, אתם יכולים להרוג גם אותי, אין בעיה. זה נדיר. זה לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם דבר כל כך קשה. הרי יש כלל שהקדוש ברוך הוא לא דורש מהאדם דבר שאינו יכול לעמוד בו. אתה יכול לדרוש מילד בן שנתיים להרים מקרר? לעבוד במובינג? תאר לך, אתה מבקש מהילד שלך להרים את השולחן, שולחן כבד, והוא לא יכול. אבא, אני לא יכול, ונכניס לו סתירה. ויצלמו את זה במצלמה נסתרת ויראו את זה היום בחדשות. מה יגידו עליך בכל הארץ? יתרחקו מהפסיכופת הזה. הוא לא נורמלי. ילד בן שנתיים לא יכול להרים את השולחן, נותן לו סתירה, לא מתבייש. זה אבא זה? זה אכזר זה. נכון או לא? אז מה, הקדוש ברוך הוא יותר גרוע ממנו? מהפסיכופת הזה? מה? אם האבא בדרך כלל לא יעשה כזה דבר, אם הוא נורמלי, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא ידרוש מהאדם דבר שאי אפשר כמעט לעולם לעמוד בו. אחד ממיליון אולי יכול לעמוד בזה. אתם יודעים מה הפירוש ואהבת לרעך כמוך? לפי איך שמפרשים את זה מילולית, אתה מגיע עכשיו לשכונה ואתה רואה כבאיות, משטרה, 200 איש עומדים ברחוב, אנשים תופסים ככה את הראש, בוכים, וזה הבניין שאתה גר בו. גברת, מה קרה? ילד נפל מקומה שלישית, נפטר עלינו. אתה גר בקומה שלישית, יש שתי דירות. אתה והשכנים, ולשניכם יש ילד קטן. אז עכשיו הילד הזה, זה או ילד שלך, או ילד של השכן. מיד הדם עולה לך לראש, הדופק,
קוצר נשימה, אתה רץ כמו משוגע, השוטרים מנסים לעצור אותך, זוז, זוז, מה? הילד שלי, אתה רץ, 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 פתאום אתה רואה את אשתך, משה! בוא, בוא, אתה רואה הילד, וואו, ככה, לב השעה להתאושש. אבל הילד של השכן נפל לו, עלינו מת. אם ואהבת לרעך כמוך זה מילולי, כמו שאנחנו מבינים, היית צריך בכל מקרה לצרוח ולהתעלף, בין זה בן שלך, בין זה בן של השכן, מה ההבדל? זה אותו דבר. אלא ודאי שזה לא הדרישה של הקדוש ברוך הוא. אז מה הדרישה? אומרים חז"ל, כל מן דשנא עליך, אל תעשה לחברך. כל מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברים שלך. אתה לא אוהב שפוגעים בך בפרנסה, אל תפגע להם בפרנסה. אתה לא אוהב שמעליבים אותך, אל תעליב אותם. אתה לא אוהב שמחכים אותך ועושים ממך צחוק, אל תעשה את זה להם. כל מה שאסור לעשות לך, גם אסור לעשות להם. זה פייר. זה אפשר לעמוד בזה. אתה אוהב שעושים לך את זה? לא. אז למה אתה עושה להם? היה לי איזה אחד בחור ישיבה, אומר לי, שמע, כבוד הרב, אני מאוד מקפיד על הבחור הזה. למה? כל פעם שהוא בא לבקר את הרומייט שלי, זה שגר איתי בחדר בישיבה, הוא יושב לי על המיטה. יש שתי מיטות, החבר פה ואני פה. עכשיו אין לו איפה לשבת, אין כיסאות. אז הוא בא, ואני מסדר את הסדין, והוא יושב לי על הסדין ככה. ואני סטניס, אני מאוד עדין, ואני אוהב ניקיון, ואמרתי לו כבר פעמיים, אל תשב לי על המיטה. תביא כיסא, שים פה כיסא, תשב עליו, מה אתה יושב לי על המיטה? ועוד פעם תפסתי אותו יושב על המיטה. אני ממש רותח עליו. השם נתן לי רעיון, אמרתי לו, תגיד, ושאתה הולך לחדרים של חברים שלך בישיבה, הרי יש מגורים, אתה אף פעם לא יושב על המיטה של אף אחד? האמת, אני יושב, הוא אומר. אז איך אתה שונא אותו על מה שאתה עושה בעצמך? וזה דרך אגב תופעה מאוד מאוד נפוצה, למרות שאין בה שום היגיון. שום היגיון. קנאי שונא קנאים. גנב שונא גנבים, כעסן שונא כעסנים, אנוכי שונא אנוכיים, אישה פרוצה שונאת נשים פרוצות, מדברת עליהם בזלזול, כאילו שהיא יותר טובה. כל אדם שונא את מה שיש בו אצל אחרים, הוא שונא אותו, אבל את עצמו הוא מתרץ. זוכרים? השכל שמש לרצון. בעצמו כתוב, אין אדם רואה נגעי עצמו, הוא משוחד, הוא לא יכול לשנוא את עצמו. אין אדם משים עצמו רשע, כל אלה מאמרי חז"ל, זה פסיכולוגיה עמוקה מאוד. אדם לא שם את עצמו רשע. לכן אם בא אדם ואומר, אני הרוצח, לא מאמינים לו, צריך שני עדים. אם הוא כבר בא, כנראה שהוא חולה נפש, או שהוא בדיכאון, במשבר נפשי, שרוצה למות רק הוא פוחד להתאבד, או שהמאפיה מאיימים עליו. תגיד שאתה רוצח, אם לא נערוק לך את הילדים. תקח את התיק עליך, ואנחנו נדאג לאשתך ולילדים, $10,000 כל חודש, כל החיים שתשב בבית סוהר, המשפחה שלך מסודרת. אם לא, הורגים לך את הילדים, תבחר. מה תעשה? תבוא לשוטרים, תגיד, אני הרוצח. אני חנקתי אותו. אתה לא יודע לחנוק זבוב. אבל אני חנקתי. היום ברוך השם השוטרים הם לא פריירים, כי היה לנו פעם את הרב הופמן, שלמה הופמן זצ"ל, הוא היה גדול הפסיכולוגים, הוא היה חרדי, ירא שמיים גדול, תלמיד חכם, והוא פעם אמר לשופט בבית משפט חילוני על איזה מרוקאי אחד שעלה בעליית נוער, בלי ההורים. שידרדר לפשע פה, אתם יודעים, בלי הורים, נער, לבד פה, ידרדר לפשע. הוא אמר לשופט, אני מבטיח לך שאין שום קשר בין הבחור הזה לבין השוד שהיה. אז השופט אומר, מה זה אין קשר? הוא מודה באשמה. הוא אומר שהוא השודד. אמר רב הופמן לשופט, תבקש מהשוטרים לקחת אותו לבניין שנשדד, שישאלו אותו מאיזה צד הוא פרץ לבניין. תראה שאין לו מושג. שופט נהיה סקרן. איך זה יכול להיות? מה, בן אדם לוקח על עצמו תיק של 10 שנים בצוהר? אמר לשוטרים, קחו אותו מהר למקום, שיראה לכם איך הוא חדר לבניין. הגיעו לבניין, הוא מסתכל ככה,
אומר לו השוטר, תראה לנו מאיזה צד נכנסת, איזה חלון שברת, איזה דלת פרצת. ככה, התחיל ככה. מאיפה נכנסת, מאיזה צד? הוא לא יודע. חוזרים לבית משפט, אומרים, וואלה, הוא צודק הרב. הבן אדם, אין לו מושג, הוא פעם ראשונה היה שם בבניין. אז שאלו אותו, אז למה אתה לוקח על עצמך כזה דבר? הוא אומר, כי אני רשע, עזבתי את התורה, נהייתי חילוני, ההורים שלי צדיקים במרוקו, אפילו את המכתבים שאבא שלי שלח לי לא פתחתי עד היום. אני לא ראוי לקרוא במכתבים של האבא הצדיק שלי במרוקו. אז הגיע הזמן שאני אשלם על מעשיי. שמתם לב מה קרה פה? לכן התורה אומרת, אדם לא מפליל את עצמו. אבל מה זה, מה זה בעניין ממונות? אם הוא בא ואומר, הוא צודק, אני גנבתי את הכסף, או אני חייב לו את הכסף. זה כן מאמינים. זה כן מאמינים. אם אדם בא ואומר, אני חייב לו את הכסף, כן מאמינים. למה? מה הכי גרוע שיכול להיות? נגיד שהוא סתם מפליל את עצמו. הוא סתם מפליל את עצמו. אז הקדוש ברוך הוא יחזיר לו את הכסף. אי אפשר בחיים להפסיד ממון שמגיע לך. אין כזה דבר. אם ויתרת בריב עם שותפים והם לקחו את הכסף והשאירו אותך בלי כלום. אין מציאות שאתה תעשה מעשה לכבוד השם ומזה תפסיד. אין כזה דבר. לכן מה אכפת לנו? שילמת עבור השלום, יחזירו לך פי כמה וכמה. אין לך מה לדאוג. אין לך מה לדאוג. תראו, לפעמים השבת הייתי בשבת במקום מסוים, ישבנו שם הרבה חברים משכבר הימים, וסיפרו סיפור על איזה רב אחד בארצות הברית, צדיק, בעל אמונה ברמה גבוהה מאוד בקדוש ברוך הוא, בעל ביטחון גדול מאוד, חי בדרכי ניסים יום יום, אין לו פחד, נותן, מפזר, תורם, משהו מדהים. סיפרו סיפור שהיה איזה רב תימני אחד שהיה לו 13 ילדים, תלמיד חכם גדול. אחד מהילדים האלה, לא עלינו, קיבל את המחלה, והיו צריכים לבוא לטיפולים בארצות הברית לאיזה שנה, שנתיים. אז לא היה ברירה. אז אנשים עשירים עזרו, הביאו את המשפחה הזאת למונסי, מונסי עיר הקודש בניו יורק. ואחרי כמה חודשים, ברוך השם, הילד ברוך השם לאט לאט עברי, אבל בינתיים האבא שהיה תלמיד חכם עצום, תימני רציני מהתימנים של פעם שיודעים הרבה תורה, והוא כבר התחיל ללמד בישיבה ונהיה לו מזה שמחה שיש לו הרבה תלמידים. אחד שלמד אצלו סיפר את הסיפור, הוא היה קשוח, ידען, לא מתפשר, היינו רועדים ממנו, היית חייב ללמוד, לא היה לך ברירה. בקיצור, פעם אחת הוא מספר, הבחור, שבא לו הרב התימני הזה לבן כמו סיד. כמה פעמים זכיתם לראות תימני לבן כמו סיד? זה קשה, נכון? אם תימני הגיע למצב שהוא נראה יותר לבן מאשכנזי, יש דברים בגו. כנראה קרה משהו רציני מאוד. מה קרה, כבוד הרב? אומר, חרבו חיי, חרב עליי עולמי, מה? כל חסכונות חיי נגנבו לי. היה לי 30,000+ שחסכתי ב-25 שנה. קצת, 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 כל פעם, איך אומרים, אולי נחתן איזה ילד בעתיד. מישהו גנב לי את כל השקית עם כל הכסף. מה אני אעשה? וואו, אין לי כסף אפילו לחשבונות, לחשמל. אמר לו, בוא אני אקח אותך לרב הצדיק הזה. נכנס לרב הצדיק הזה, שמעו רבותיי סיפור. אומר לו הרב הצדיק הזה, תשמע טוב מה אני אומר לך, עד מחר בערב הכסף יושב לך. אומר לו, מה? אומר לו, אני רוצה שתיקח ון, קח ממישהו פה מהקהילה ון, תכניס את כל המשפחה ותיסע פה להרים ליום של כיף. קח אותם לאגמים, מקום ככה שקט, איך אומרים, תעשו חיים מחר.
אומר לו, מה, כבוד הרב, אני באתי לפקוט לך על הכסף של כל החסכונות שלי, מה עכשיו יום כיף? מי בראש שלו ללכת לאגמים עכשיו? אומר לו, אני רואה שהגנב רוצה לעשות תשובה, רק הוא מתבייש לבוא ולהחזיר לך את הכסף. תדאג שלא תהיו מחר בבית, והוא כבר ישיב לכם את הכסף. יוצא התימני, עכשיו תימנים אי אפשר להכיל אותם לוקשים. מה זה עכשיו משחק אותה, יש לו רוח הקודש, אומר לי הגנב רוצה לעשות תשובה, מה, לאיזה רב לקחת אותי? הבחור מספר בשבת. אמרתי לו, מה יש לך להפסיד? אולי באמת הכסף יחזור. מה, הוא יעשה מעצמו צחוק הרב הזה, זה רב מכובד, זה איש קדוש. קח את המשפחה לצפון. הוא לקח ון, נסע לצפון, חזר בערב, כל הכסף היה שם בבית. אז אני אמרתי לבן אדם, תשמע טוב, אני מאוד מאוד מקורב לרב הזה. ראיתי אותו במאות מצבים. אני אומר לך שהוא הלך ושם שם את הכסף. הגנב לא עשה תשובה, זה כל זה היה רק תירוץ. אני מכיר אותו. הוא מסוגל לעשות כזה דבר, הוא רואה בן אדם מסכן וצריך סכום גדול של כסף, הוא הולך בעילום שם ושם את זה שם. הוא ראה איך המסכן הזה כל כך שבור, כל חסכונות חייו, בחור עני, מה הוא? מלמד בישיבה. הוא הלך ושם שם את הכסף. אומר לי הבחור, תאמין לי, שנים אני חושד שזה מה שקרה. אמרתי לו, אני מבטיח לך שזה מה שקרה. ועכשיו בעזרת השם שאני אחזור לאמריקה, הדבר הראשון שאני עושה, אני רץ אליו, אני אוציא את זה ממנו בכוח. איך אני יודע? יש איזה אחד, אוסף פה כספים בבית שמש לאנשים שהם נזקקים. הוא בא, סיפר לי סיפור. אומר לי, אתה יודע מה היה לי איזה נס? אני מסתובב שלושה שבועות לקראת חג הפסח באמריקה. אוסף כספים, אני צריך לחזור לפני פסח לחלק את זה למשפחות. השנה לא הלך לי. לא הצלחתי לאסוף מספיק. אמר לי זה אחד שנתן לי, תלך אצל הרב הזה. אולי הוא יעזור לך. הוא אומר, היה חסר לי 50,000 דולר. ואני עוד כמה ימים חוזר לארץ. אם אני לא מאוסף את זה, אני חלק מהמשפחות לא אוכל לתת להם. באתי, דפקתי לו בדלת, הוא לא מכיר אותי, הוא מעולם לא ראה אותי, רק יש לי את האלבומים של הארגזים, של המזון, של המשפחות, מכתבים שאנשים כתבו לי, עזרתי להם סדר שיניים, סמלת קלה, אתם יודעים, הנזקקים יש להם הרבה דברים שהם צריכים, אז הוא אוסף הרבה חומר. באתי בדלת, סיפרתי לו מי אני, מה אני, מה אני עושה, אומר כמה חסר לך? אמרתי לו 50,000 דולר, אומר חכה פה. נכנס, חזר אחרי דקה עם צ'ק, 50,000 דולר, חג שמח. הוא מספר לי, המשולח. אומר לי, אתה מאמין כזה דבר? אמרתי לו, עליו אני מאמין. אני מכיר אותו הרבה שנים. כמה כאלה יש בכדור הארץ? רק השם יודע. הלוואי שיש הרבה, אבל כולנו יודעים שקשה למצוא כאלה אנשים. מה הנקודה פה? התימני הזה חושב, וואו, איך הרב הזה יש לו רוח הקודש, איך הוא ראה שהגנב עושה תשובה. מי יודע עוד כמה אנשים הגנב הזה ימלל עד היום. רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. רואים עם אנשי השמאל פה בממשלה, מה שלא מציעים להם, לא, לא, הגאווה השרוכה שלהם, אנחנו נמוטט את המדינה, העיקר שאנחנו נשלוט. לא נשלוט, לא תהיה מדינה, לא יהיה הייטק, לא יהיה הכנסות ממיסים, לא יהיה נדלן, לא יהיה צבא, לא יהיה חיל האוויר, לא יהיה הסתדרות, שביתות, לא יהיו טיסות יוצאות. נמוטט את המדינה. למה? מה, ימין ישלוט? מה פתאום? שלא תהיה מדינה. זה מזכיר לי את הילדים הקטנים שמשחקים כדורגל בשכונה. יש איזה עבדה אחד, יש משחק, יש כבר קבוצות, חכה בחוץ. מה פתאום, אני משחק עכשיו, לא. אם אני לא משחק, אין משחק. לוקח את הכדור, אני משחק. לא, אבל יש כבר גבול. חכה רבע שעה, לא. אין משחק. אלה השמאלנים. אין משחק.
אבל פה זה לא משחק, זה מדינה יורדת לטמיון בגללה. אבל אתמול דיברתי על זה בדרשה של אתמול. יש תוכנית משמיים, הזוהר כבר אמר לנו מה הולך להיות איתם. הולך להיות תקופה קשה, אבל כמו בסרטים הטורקיים, בסוף יהיה happy end. אתם מכירים את זה? 30 פרקים אוכלים לך את הלב, בעשר שניות האחרונות, וואו, הוא לא מת! אמא, מה קרה? אחמד חי! בצד שלי אתה חושב, האימהות שיושבות לבד בבית, כל מיני אלמנות, תאר לך שלא היה להם את כל הסדרות המטופשות האלה. מה הם היו עושות? חצי יום הם קורות תהילים. מה יעשו בחצי השני? הסתובבו ברחוב? שהם יצילנו. אבל הקטע הכי מצחיק, איך הם יושבות ומתעצבנות, זאת מחשפה. ארי, כזו אישה רעה, אמא, זה סתם הצגה הכל. בחיים זה אנשים אחרים, זה סתם הכל. לא משנה, אבל היא עושה סכסוכים. טוב. בואו רגע נתקדם. ואהבת לרעך כמוך רבותיי, אומרים חז"ל, לאהוב מותר רק את מי שכמוך שומר מצוות. רעך למצוות בלבד, וכך ההלכה. נכון שיש אנשים שאומרים שצריכים לאהוב כל אחד? זה לא נכון, זה טעות. יש ספר חשוב מאוד שנקרא אורחות צדיקים. זה ספר המוסר הכי חשוב שנכתב ביהדות, הכי חשוב, לפני 1,000 שנה. עליו מבוססים הרבה ספרי מוסר. ושם כתוב מפורש, פרק 24, זה נקרא שער החנופה. לא רק שאסור לאהוב את הרשעים, אפילו מחמאה אחת אסור לתת להם. אפילו כשעשו סוף סוף מצווה. לשם שמיים, לא בשביל כבוד, כסף, מעמד, אני יודע מה... סוף סוף עשו משהו לשם שמיים, אף על פי כן אסור לשבח אותם אפילו על זה. למה? מה בא לשבח רשע שסוף סוף עשה מעשה יפה בחייו? אדרבה, תשבח אותו, אולי יהיה לו חשק לעשות עוד דברים טובים, לא? לשבח אותו בארבע עיניים, לא ליד אנשים, זה דווקא טוב מאוד. תדרבן אותו, יופי, אתה בדרך הנכונה, תמשיך להתקדם. זה רצון השם, שהוא יחזור בתשובה. אבל לשבח אותו ליד קהל, זה איסור חמור. למה? אתם יודעים למה? כי אנשים אחרים ילמדו להיות כמוהו. למשל, יש רב בית כנסת, בא איזה חילוני מחלל שבת, עגיל באוזן, חולצה פתוחה ככה, נכנס לבית כנסת, לוקח כיפה מהקופסה, שם, יושב, יוצא לעשן בין לבין, ופתאום עכשיו בעליות אומר 5,000 שקל, כולם פעמיים חי, 101, פתאום זה צועק 5,000 שקל. ככה הוא מתחיל לבוא שבתות עם האוטו, יוצא מדי פעם לעשן, אבל יש לו הרבה כסף לקבלן הזה. מתחיל לתת כספים, שמעתי שחסר לכם פה לגמור את הזה, כמה צריך? 2,000,000 שקל. אני אדאג לזה כבוד הרב, אל תדאג. תבוא אליי למשרד מחר, נטפל בבעיה. פתאום יש אגף, פתאום רואים הרב, איך אומרים לי אח שלו? שם לו כיסא על הדוכן, יושב לידו וזה מותר? איסור חמור. חמור. למה? כי כל השומרי שבת, כל הצדיקים, כל הבחורי ישיבה שבאים לבית כנסת, מה הם מבינים? מי צריך בכלל להיות צדיק? תראה איך מכבדים את הרשעים. בן אדם מחלל שבת, מורד בקדוש ברוך הוא, מי יודע גם מה היושר שלו, איך הכסף הזה בכלל הגיע לידו, והרב מתחנחן אליו כאילו שזה איזה רשי או הרמב״ם, מה הולך פה? וגם הסיבה שאסור לשבח אותו בגלל שאתה הורס אותו. היה מעשה בניו יורק, מקום שנקרא ריברדל, יש שם איזה רב חסיד, פתאום נכנס לשם איזה חילוני עם צ'ק של 100,000 דולר ביד. מי הרב פה? הם יושבים בשיעור עכשיו, הנה זה החסיד הרב. כבוד הרב, יש לי תרומה לתת, בבקשה, הנה, תשים אתה את השם של הארגון. הרב מסתכל, מה, הוא לא מכיר אותו, הוא לא מכיר אותי, מה פתאום הוא נכנס ותן לי 100,000 דולר? משהו פה חשוד. אומר לו, רגע, אפשר לדבר איתך 2 דקות? הוא חשב, הרב נפתחו לו העיניים, אולי עכשיו הוא ירצה 400. אומר לו, הרב, אפשר לדבר איתך רגע? כן, בבקשה, מה קרה? מה שמך? זה טוב, מאיפה אתה? טוב, היכרות. הוא אומר לו, תגיד, אתה שומר שבת?
לא, אני חילוני, אתה רואה, אני... תראה אותי, ג'ינס, בלי כיפה, בלי זה. אומר לו, אז אם ככה, אני לא בטוח שאני יכול לקבל ממך את הכסף. מחזיר לו את הצ'ק. החילוני נדם. אומר לו, מה, ממתי אסור לקבל מחילונים תרומה? אומר לו, אם אני לוקח ממך את הצ'ק הזה, אני גוזר עליך גזר דין מוות נצחי בעולם הבא. ואני לא רוצה לעשות לך את זה. אני מעדיף שתחזור בתשובה ותשמור שבת, ואל תיתן לי את המאה אלף האלה. יותר חשוב. שואל אותו החזק וברוך, שואל אותו החילוני, מה שייך לעולם הבא, נצחי, מה, אני בא רוצה לעשות מעשה טוב, מה? אומר לו הרב, למה נכנסת לפה עם צ'ק של 100 אלף דולר וחיפשת את הרב? המצפון שלך מפריע לך על כל העבירות שאתה עושה. אתה יודע שבורא לעולם, אתה יודע שהתורה אמת, לכן חיפשת הרב. אם לא היית יודע, היית מחפש את לפיד, לתרום ללפיד או לליברמן. לאחד מאלה היית מחפש לתרום. יש גם כאלה שתורמים להם. ויגיעו איפה שהם הולכים בעולם הבא, אותם אלה שתורמים להם. אבל עד אז, יש כאלה שמחפשים רבנים וישיבות, כי מבינים איפה האמת מונחת. אומר לו הרב, למה חיפשת הרב? אתה הרי חילוני, נכון? אתה בעצמך מודה, אתה אין לך קשר לדת. המצפון שלך מעיק, מי יודע מה אתה עושה, מחלל שבת, גויות, אוכל טרפות, מי יודע. ואתה מרגיש רע. ואתה אמרת, אני חייב לעשות משהו למען השם. אתה בא, נותן לי תרומה יפה מאוד של 100 אלף דולר. רק מה, אם אני עכשיו אקח ממך את הצ'ק הזה, אתה תצא מפה עם הרגשה נפלאה. הנה, אני לא פחות צדיק מכל אלה שבאים להתפלל פה כל יום. בזכותי יהיה להם עכשיו זה, ואני המממן, וככה. ואתה לעולם לא תחזור בתשובה. כי בראש שלך אתה אומר, אני לא פחות מהם. אני יש לי את העבירות שלי, הם יש להם את העבירות שלהם, הם יש להם את המצוות שלהם, ולי יש את המצוות שלי. הנה, אני שופך כספים. אני מעדיף שתחזור בתשובה, עזוב, לא צריכים תרומה. כעבור שבוע חזר החילוני לרב, אומר לו, תדע לך שאני כל השבוע, אין לי שקט נפשי בגללך. ידעתי שמה שאתה אומר זה אמת, אמנם כעסתי בהתחלה, אבל אני מבין שזו האמת, עכשיו אתה יכול לקבל ממני את הצ'ק. שבת האחרונה לא חיללתי. ובעזרת השם אני לא אחלל יותר. אז הרב הזה גם הציל נפש אחת בישראל, וגם בסוף קיבל את הכסף. כי הכלל שאני אמרתי הוא כלל ברזל. לעולם אדם לא יכול להפסיד בטווח ארוך, מזה שהוא מקריב עבור הקדוש ברוך הוא ועבור האמת. אי אפשר להפסיד. אם אני עכשיו מוותר על 100 אלף דולר כי אני רוצה להציל את הנשמה של התועה הזה, אני מוכן לוותר על 100 אלף דולר, יותר חשוב לי שיתחיל לשמור שבת, לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא ימנע ממני את 100 אלף דולר האלה. זה לא ייתכן. כי אנחנו לא היינו עושים את זה. כי אם מישהו היה מציע לבן שלך הרבה הרבה כסף לעשות לך משהו רע, בתור אבא שלו, והבן שלך ויתר על הכסף כי אתה אבא שלו והוא לא רוצה לצייר אותך, אז אתה היית גורם שהבן שלך יפסיד? זה לא יכול להיות. זה לא מציאותי. אנחנו לא נעשה כזה דבר. אז איך הקדוש ברוך הוא יתקע לנו סכין בגב? ועכשיו, אחרי שהבנו מה חז"ל אומרים ואהבת לרעך כמוך, בואו נראה עכשיו מהם הדינים של לשון הרע לאנשים שמורדים בקדוש ברוך הוא ולא שומרים מצוות. מה שנקרא חילונים. למה קוראים לחילונים חילונים, מי יודע? מאיזה לשון זה? חול, זר. חול, חול, לא חולי. זה נשמע כמו חולנים, אבל זה לא קשור לחולנים, זה קשור לחול. קודש וחול. ששבת עבורם וחגים זה יום חול. כל דבר, נוסעים, חלק עובדים, מעשנים, כותבים. כל אחד בדברים הרגילים שהוא עושה יום יום, גם כשזה לא שבת. שימו לב רבותה, רבנו יונה, עכשיו שלא תגידו שאני אומר דברים מדעתי, אני קורא לכם מי אומר מה. לפני בערך 800-900 שנה, אחד מגדולי הראשונים, רבנו יונה, בספרו החשוב מעין כמוהו, שערי תשובה,
זה מה שלימד אותנו על תשובה, הוא והרמב״ם הם השניים העיקרים שלימדו אותנו איך עושים תשובה אמיתית. שער ג' סימן רש י"ט, זה המקור. כתב, ואם חוטא איש אשר איננו ירא מלפני האלוקים, כמו הפורק מעליו עול מלכות שמיים, ואינו נזהר מעבירה אחת, וכל שכן מהרבה עבירות, כן? יש לו עבירה אחת שהוא מזלזל, עושה אותה קבוע. אשר כל עמו יודע כי היא עבירה, כולם יודעים שמה שהוא עושה זה עבירה, אין פה הסתפקות. רואים שהוא עושה דבר לא טוב. מותר להחלימו, מה זה להחלימו? לבייש אותו. ולספר בגנותו. כך אמרו רבותינו, ולא תונו איש את עמיתו. מה זה עמיתו? את אם שאיתך בתורה ובמצוות, אל תונהו בדברים. ואשר לא שט ליבו אל דבר השם, מותר להחלימו במעלליו, ולהודיע תועבותיו, ולשפוך בוז עליו. שמעתם? עוד פעם אני חוזר, בעברית פשוטה. מי שלא שומר שבת, לא שומר מצוות, אישה שמסתובבת בפריצות ברחוב, אנשים שנוסעים במכונית בשבת, אין איסור לדבר עליהם רע. מותר להגיד בדיוק מי הם, מותר לבייש אותם, מותר להחלים אותם, לספר בגנותם, מה שנקרא לדבר עליהם לשון הרע, אין כאן שום עבירה. עכשיו, תכף יהיו כל מיני קושיות ותירוצים, זה הולך להיות מעניין מאוד. זאת אומרת, מי זה נקרא רעך, מי זה נקרא אחיך, מי זה נקרא עמיתך, כל המילים האלה, מי שהוא חלק מעמך, שעושים את מה שהקדוש ברוך הוא שעשה אותנו לעם, ציווה עלינו. טוב. ועוד, כתוב, מפרסמים את החנפים, זה כתוב בגמרא, מפרסמים את החנפים, מפני חילול השם. עכשיו השאלה, מי הם החנפים האלה? זה לשון, חנפים, זה נקרא מלשון, זה נשמע מלשון חנופה. מי הם החנפים האלה? בואו נראה מה אומר רש"י ומה אומר הרמב״ם, תכף נראה מה זה החנפים האלה. רש"י מסביר, החנפים הם הרשעים שמראים את עצמם כצדיקים. מתחפשים לדתיים. אבל הם בוגדים הכי גדולים בעם ישראל, כמו שראינו כמה כאלה בכנסת, לא מזמן. שמים יעני כיפה ורוצים לעקור את הכשרות. שמים כיפה ועוזרים לאויבי ישראל להשתלט עלינו. שמים כיפה ורוצים להרבות זכויות ללהטבים שמכעיסים את הקדוש ברוך הוא ומביאים אסונות עלינו כל יום. מתחפשים לדתיים. אבל אין שום קשר בינם לבין הדת, ההפך הוא הנכון. מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. רש"י כותב, החנפים הם הרשעים ומראים עצמם כצדיקים. מפרסמים את רשעותם, אם יש מי שמכיר במעשיו, מצווה לפרסמו מפני חילול השם. חייבים לפרסם את אותו אדם, גם זה אם זה רב אפילו, שעשה מעשים לא טובים ופוגע באנשים או בילדים או כל מיני דברים שכבר היו דברים מעולם לצערנו. אם תפרסם אותו, יהיה בושות. יש כאלה שותקים, לא רוצים לעשות בושות לאנשים חשובים ולציבור שנמנה עליהם. אומר רש"י בדיוק הפוך, חייבים לפרסם אותם. למה? שימו לב, הוא מסביר למה. מצווה לפרסמו מפני חילול השם, שבני אדם למדים ממעשיו, כולם חושבים שזה הדרך, מה שהוא עושה זה בסדר, שסבורים עליו שהוא צדיק. וסיבה נוספת לפרסם מעשה הרשע שנראה כצדיק, כשבאים עליו פורענויות, מתחיל לקבל מחלות, פתאום שומעים שיש לו סרטן, פתאום ניתוחים, פתאום הרביצו לו, פתאום כל מיני דברים. בני אדם אומרים, מה הועיל לו צדקותו? מה הועיל לו זכותו?
כי חושבים שהוא צדיק, אבל באמת הוא רשע שמתחפש לצדיק. פירוש לעברית פשוטה. לפעמים יש אדם, זקן, פאות, כובע, גלימה, לא יודע מה. יש מישהו שהוא מכיר אותו מבפנים, שומע את השיחות טלפון שלו בחדרי חדרים, רואה את ההתנהגות שלו לאשתו ולילדים, רואה איך הוא מסלף ומרמה אנשים בביזנס, רואה איזה תאוות ממון יש לו ואיך הוא לוחץ אנשים להוציא מהם כל מיני דברים שלא קשורה, רואים את החוסר צניעות שלו עם אנשים וכל מיני דברים כאלה שכמובן לאף אדם אסור לעשות, קל וחומר לאחד כזה. אבל אף אחד לא יודע את זה. אני פעם זכיתי להחזיר בתשובה איזה בחור אחד, הוא באמת, הוא כבר היה מסורתי, רק היה צריך לתת לו את הדחיפה האחרונה. הוא סיפר לי שהוא נהג של איזה מישהו מאוד מפורסם. אני לא יכול לפרסם את המישהו הזה, בגלל שעבר מעל 20 שנה מאותו סיפור, ואולי המישהו הזה חזר כבר בתשובה. הוא עד היום קליבר, אותו אחד. אחד המפורסמים. הוא סיפר לי שהוא הנהג שלו, והוא שומע את כל השיחות שלו באוטו, ולאיזה מקומות הוא מסיע אותו. הוא אומר לי, אם אנשים היו יודעים מי הוא באמת, היו תולים אותו. שומעים? אז אני אמרתי לו, אתה צריך ללכת לרב גדול ולספר, וההלכה היא מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. מחר של הבן אדם הזה יקרה איזה אסון, מה יגידו כולם? איפה השם? איך השם עושה ככה לרב כזה חשוב? הם לא יודעים מה עושה בחדרי חדרים. זה שיטת רש"י, איך שרש"י מסביר את הגמרא. נתקדם הלאה, אוטוטו מסיימים, רק נסיים את הסוגיה הזאת. רבנו יונה למד באותה שיטה עם הרמב״ם, שניהם באותה שיטה. מה זה מפרסמים את החנפים? לאו דווקא מי שמתחזה לצדיק. לא רק אלה שנראים צדיקים, אבל באמת הם רשעים. אלא כל אדם, אפילו נראה רשע. לא רק אחד ששם כיפה או זקן ועושה את עצמו צדיק ופרצופי והצגות. גם אדם שכלפי חוץ נראה רשע, אבל לא יודעים שהוא עושה את העבירה הזאת. אומרים, גם זה צריכים לפרסם. קל וחומר, מי שחושבים שהוא צדיק, אז בכלל, שיתפסו אותו יום אחד, יהיה בושות גדולות, כן? אלא שעלינו עדיין לברר האם מותר לעשות זאת שלא לשם מצווה, אלא לשם ממון או איזו הנאה אחרת. נגיד שהמתחרה שלך, לך יש סופרמרקט, והוא יש לו סופרמרקט. ועכשיו אתה יודע שהוא עושה מעשה זנות בחדרי חדרים. האדם פרוץ, ונודע לך, יהיו לך תמונות, לא יודע מה, וידאו, ועכשיו יש לך אפשרות לחשוף את זה, והוא גמור, אף אחד לא יקנה ממנו, יסגרו לו את הסופרמרקט, ואתה תקח את כל הקליינטים. פה אתה נגוע בדבר. יש לך אינטרס לסלק את המתחרה. עכשיו שיש לך בזה טובת הנאה, האם עדיין מותר או לא? שאתה לא מכיר ולא קשור, הוא בא לסופרמרקט, מה לי ולסופרמרקט, זה בסדר, אני עושה את זה לשם שמיים. אבל שלך יש בזה תועלת, מותר או אסור? מה אתם אומרים? רבותיי, אלה מעשים שקורים לנו יום יום. החפץ חיים כתב, בכלל דלת הלכה זין, שכתוב ככה, צריך... יש פרטים, צריך לדעת מתי מותר ומתי אסור. קודם כל צריך לכוון לתועלת. צריך לכוון לתועלת מה שאנשים יתרחקו מהרשע. מה הסיבה שאתה מפרסם? אני לא רוצה שאנשים יהיו כמוהו, אז אני רוצה שיזהרו מזה, כן? בסוף דבריו הוא כותב, כל מה שאנחנו מצריכים, מדובר באחד שפורק עול מלכות שמיים מעליו לגמרי חס ושלום. שומעים? עוד פעם אני חוזר. כל מה שאמרנו, לא מדובר באחד שלגמרי חילוני, מחלל שבת, עושה את כל העבירות. רק אחד ששומר מצוות, שומר שבת, אבל יש לו עבירה אחת שהוא עושה אותה קבוע.
בכל זאת אי אפשר להגיד שאין לו יראת שמיים. הוא שומר מצוות, הוא בא לבית כנסת, הוא שומר שבת, מניח תפילין. זה לא רשע לגמרי. אמנם הוא עושה מעשה נורא, ובשיטה אומר החפץ חיים, על אחד כזה צריכים להיזהר. להיזהר. אבל אחד שפרק לגמרי מלכות שמיים, לא שומר כלום, אוכל טרפות, יושב במסעדות, לא כשרות, עושה את כל מה שרק אתם יכולים לחשוב, כמו לצערי הרב רוב החילונים היום, פורק מעצמו לגמרי עול מלכות שמיים, כן? אנשים כאלה, כגון מחללי שבת בפרסיה, מותר לפרסם עליהם דברי גנות, אף שלא מכוונים לתועלת. זאת אומרת, באדם שנחשב לדתי, שומר שבת, בא לבית כנסת, הולך עם כיפה וציצית, או אישה עם כיסוי ראש וכו', יודעים שהם שומרי מצוות, רק מה, זה גנב, הוא נועף, וזה ככה, וזה שקרן, וזה כל אחד והחולשה שלו. פה כבר צריכים להיזהר שאין לך בזה תועלת אישית. אתה מכוון לשם שמיים, להזהיר אנשים, שלא ייפנו לו כסף, שלא ייפלו, או בחורות שלא, הוא לא ינצל אותם, או כל מיני כאלה דברים, רק צריכים להיזהר, כי בכל זאת זה אדם שהוא לא פרק לגמרי עול מלכות שמיים. אבל אחד שמצפצף על הקדוש ברוך הוא, שום דבר לא מעניין אותו. לא, אני כבר לא מדבר על השמאלנים שעשו את משימת חייהם למגר את הדת ולשרוף את התורה ולשרוף את החרדים. אלה פי אלף קל וחומר. על אלה בכלל אין שום מגבלות. בכלל. אני לא מדבר על אלה, אני מדבר עכשיו על אדם רגיל. הוא לא שונא דת. מה שנקרא אוהד ביתר מסורתי. מנשק מזוזה. אבל לא שומר שום מצווה. אוכל בכל מקום, מחלל שבת. תפילין הוא בבר מצווה פעם אחרונה הניח לתמונות. אבל אוהב חרדים, מכבד רבנים, מנשק מזוזה. אם יש לזה צרה הוא בא לרב, לברכה. אבל הוא לגמרי, לגמרי לא שומר כלום. פרה כל מלכות שמיים. שומעים? מותר לפרסם עליהם דברי גנות, אף שלא מכוונים לתועלת, ואף שמביישים אותם ברבים. מי כותב את זה? חפץ חיים, האדם הכי מושלם שהיה במידות, ביראת שמיים. כל הלכות לשון הרע שאנחנו יודעים בא מהספר שלו, הלכות לשון הרע חפץ חיים. אמנם רבנו יונה קדם לו כבר 700 שנה לפניו, והרבה ממה שהחפץ חיים כותב זה בא מרבנו יונה ודברי חז"ל. אבל שימו לב, האדם הזה שהיה מעדיף למות ולא לבייש בן אדם, למות, שישחטו אותו ולא לבייש בן אדם, על איזה בן אדם מדובר? על שומר מצוות. כל מי שלא שומר מצוות, מי שמחלל שבת בפרסיה, דינו כגוי לכל דבר. תכף נראה מה הדין לגבי לדבר על גויים. כן. יש פה מציאות, הרב מתפרץ לדלת פתוחה, מה שנקרא. יש מציאות שיש אנשים שעושים עבירות, אבל יש להם כוח חזק. יש להם הרבה כוח. קשה לדבר עליהם, או שרוצים לדבר עליהם, ומכחישים, הם מדבר עליהם, תקבל תביעה. כן. כן, נו. אז היא לצערי מדבר בלב... מכילה. לא, הוא... תמשיך עם השאלה, נו. השאלה שלי כזו, הבן שלי עוד 12 שעות וצריך לתת גט לאשתו. צריך? לתת גט לאשתו. אוי. אחר. על מה? שפה זה מישהו מהעירייה, מה זה, זה, זה. התעסק איתה במה שהיה, היה, היה. וזכה במחוק לפרק בית נאמן בישראל עם 4 ילדים. אי. על מה? כן, אני מבין בדיוק. כמה קורבנות הפילו?
ואין מי שיקום, ואין מי שידבר, ואין מי שיעשה. הכל בהתפלה דרבנן. איך אומרים? רשעים דרשו את התורה, שזה כמובן גם לא דרשו את התורה. תראה, אני אגיד לך, מי שפוחד לחשוף אותם, בסוף הקב"ה בעצמו יחשוף אותם. כתוב, כל העושה עבירה בסתר, נפרעים ממנו בגלוי. בסוף השם יחשוף אותם, יבוא איזה עיתונאי, משהו, אתה יודע, ראית כבר הרבה נחשפו פה בתשקורת. אז לפעמים עדיף להם שהם יחשפו בתחילת דרכם, מאשר אחר כך, שהם יפלו בידיים של אנשים הרבה יותר אכזרים. כי למשל, אם כבר חרדי יחשוף, הוא ייזהר לו להוסיף פרטים. אבל אלה בתשקורת לוקחים זבוב והופכים אותו לפיל גדול מאוד. הוא ככה, והוא עשה ככה, וכנראה שעשה ככה, ומוסיפים הרבה מלח ופלפל, כן, לסיפור. הסיפור שאתה מספר הוא עצוב. לצערנו הרב, אנחנו חיים בעולם של סדום ועמורה. כל מקום ומקום היום הוא בחזקת סדום ועמורה. זה מה שנהיה העולם, אין מה לעשות. ברגע שיש אינטרנט, וכל מה שמראים היום, והכל בלחיצת כפתורים, וזה כבר נהיה, כל העולם נהייתה שכונה אחת, זה כבר לא יפן, ארצות הברית, ישראל, אירופה. זה לא, זה כל העולם הוא כבר שכונה אחת. כל דבר עובר בשניות בכל רחבי העולם. בשנייה כולם מעבירים לכולם. אז העולם הוא כולו כמו עיר אחת שנקראת סדום. ואני לא צריך לספר לך מה היה הסוף של סדום. וכל אחד בסופו של דבר יקבל את מה שמגיע לו. רק חבל שעד שזה יקרה, יהיו הרבה קורבנות בדרך. מה נעשה, השם ירחם. טוב. לא רק זה, שגם להערת מחזק את זה שישברו גבולות. נכון, מדברים על זה הרבה בדרשות על הדברים האלה. רק אני רוצה לסיים לפני שזמננו אוזל. ואז קראנו לכם כרגע את דברי החפץ חיים. יש עוד כמה דברים. בספר בינה ודעת מביא את החזון איש, מגדולי הרבנים בכל הדורות. שמדבר על מה דינם של החילונים בזמננו. האם החילונים הם תינוקות שנשבו או לא? למי שלא מבין מה פירוש הביטוי תינוק שנשבע, לא נשבע עם עין. נשבע, הכוונה שבוי, עם אי בסוף. פעם אחד כתב לי תינוק שנשבע עם עין. אז אמרתי, הוא לא הבין על מה מדובר. זה מראה שהוא לא הבין על מה מדובר, אם הוא כותב עם עין. שומעים? תינוק שנשבע, הכוונה שהוא היה תינוק, באו הגויים וחטפו אותו מהלול. ועכשיו הוא גדל כגוי. הוא לא יודע שהוא יהודי, הוא לא יודע מה זה תפילין, הוא לא יודע מה זה שבת. האם אדם כזה נענש על חילולי שבת? ודאי שלא. מה, כשבחוי יעניש אדם על עבירה שהוא אפילו לא יודע שהוא בכלל עושה עבירה? לא היה לו גם דרך לדעת. מי, למשל, אנחנו, שומרי המצוות, יש עבירות שאנחנו עושים בשוגג. כי לא באנו לישיבה ללמוד. אם היינו לומדים, היינו יודעים שזה עבירה. אנחנו מקבלים עונש כמזיד. למה? כי למה לא באת ללמוד? חז"ל אומרים ששגגת תלמוד עולה זדון. מי שעכשיו שוגג בגלל שהוא לא לומד, הוא החליט להיות בור ועם הארץ, להתעסק בשטויות, והוא עושה עבירות, והוא אומר, מה, אני בכלל לא ידעתי שזה עבירה, אני נשבע לך, תחבר אותי למכונת אמת. לא ידעתי שאני עושה משהו לא בסדר, לא ידעתי. בטח שלא תדע. אתה בא בקושי שעה בשבוע ללמוד, תדע? מה תדע? תישאר בור ועם הארץ כל החיים שלך. לכן אדם כמוך שפושע נגד השם ולא בא ללמוד תורה, שזה חיוב ללמוד תורה כל יום, כל העבירות שלך הם בעצם מזיד. כי לא אכפת לך לעשות עבירות, לכן אתה לא בא ללמוד. לא מדובר על אחד כזה, מדובר עכשיו על איזה אחד, נמצא, אני יודע, באיזה מדינות ערב, חטפו אותו, מכרו אותו לאיזה משפחה, ומגדלים אותו כמוסלמי עכשיו. הוא בכלל לא יודע שהוא יהודי. אז כל מה שהמוסלמים עושים, הוא עושה, אבל הוא לא יודע מה זה הלכות של היהודים, מה זה שמירת שבת, תפילין, הוא לא יודע. אין לו גם ממי ללמוד, כי הוא בכלל לא יודע שהוא יהודי. אז ודאי, שעל ה... עבירות שהתורה דורשת, שצריכים לדעת תורה, הוא לא יענש. דברים שהשכל מחייב, הוא יענש. אם הוא יהיה רוצח, הוא יענש. אם הוא יהיה גנב, הוא יענש. אם הוא יהיה עובד אלילים, הוא יענש. אם הוא יהיה נואף, הוא יענש. אם הוא יפגע באנשים, הוא יענש. זאת אומרת, דברים שהשכל מחייב, כן הוא יענש.
אבל דברים שהשכל לא מחייב, כגון הנחת תפילין, שמירת שבת, ברית מילה לילדים שלו, זה דברים שהשכל לא מחייב, ממילא הוא פטור מהם. עכשיו השאלה, מה דינם של החילונים? איציק נולד בתל אביב לזוג הורים אפיקורסים, קומוניסטים, שבאו מרוסיה ופולין, שלחו אותו לבית ספר ברנר, השפן קיבל נזלת, כן לציפור, כל הבלבולי מוח שלהם, וגידלו אותו כשונא חרדים. זה בערך הבעיה של כל התל אביבים כמעט. עכשיו, אדם כזה לא רק שלא שומר מצוות, אלא מתנגד גדול של הדת. השאלה אם דנים אותו בשמיים כרשע רגיל, או שיש לו דין של תינוק שנשבע. מה אתם אומרים? זו הסוגיה כרגע. כי בסופו של דבר הנדסו אותו. זו הנדסת תודעה. הפכו אותו לרובוט. חזוני שאומר, יש חילונים בזמננו שיש להם דין של תינוקות שנשבו. ואז ממילא אסור יהיה לדבר עליהם לשון הרע. כי יש הבדל בין אדם פושע לאדם שעושה עבירות בלי לדעת שהם פשע. יש הבדל, כן? ומכל מקום, במסקנה פוסק החזון איש שמותר לדבר עליהם לשון הרע ולפרסם את הרשעות שלהם כדי שאנשים ידעו להתרחק מהם ולא ללמוד ממעשיהם. לא בגלל שהם רשעים, בגלל שכלפי חוץ הם עושים דברים שעלולים להשפיע לרעה על יהודים כשרים, ואם לא תרחיק את היהודים הכשרים מאותם אלה התינוקות שנשבו שבעל כורחם עושים עבירות רציניות בפרסיה, אז הילדים שלך יהיו כמותם. לכן אתה צריך לעשות כל שביכולתך שאנשים לא יתחברו איתם. כי אם יתחברו איתם, יהפכו להיות כמותם, מחללי שבת, ישמעו את כל הכפירה שהם מדברים, יתחילו לקרוא בספרי כפירה שהם קוראים, יתחילו לראות כל מיני סרטים שהם רואים, וממילא הלך לך הילדים. מובן? אז אתה אומר, אפילו החזון איש, שלשיטתו הרבה מהחילונים האלה הם תינוקות שנשבו, ואין להם דין של רשעים במזיד, זה לא כמו אחד שהיה בילדותו בישיבה ופרק עול ונהיה שונא תורה. זה ודאי מזיד. זה לא תינוק שנשבע, הוא יודע מה זה שבת, יודע תפילין. דרך אגב, שיטת רשי היא מאוד מעניינת. צריכים שלושה דברים שאדם ידע כדי שהוא לא יהיה אף פעם נחשב תינוק שנשבע. צריכים לדעת א', שיש בורא לעולם. זה כולם יודעים כי רואים סדר. אפילו אלה שמכחישים יודעים שיש לעולם בורא. אף טיפש לא חושב שהמוח נהיה לבד. למרות שהם טוענים את הטענות המטופשות האלה, זה רק כדי שתעזוב אותם. שלא תדבר איתם על שמירת מצוות. כמו שאף אחד לא מאמין שהכוס הזאת נהייתה לבד, והוצבה לבד מאיזה פיצוץ מקרי, אין אף אדם בעולם שחושב שכל הגלקסיות, וכל בני האדם, וכל בעלי החיים, והציפורים, והדגים, הכל נהיה לבד מאיזה מקרה של פיצוצים. ודאי שאין אדם כזה, אפילו לא אחד בעולם. אין. כי אם תשאל אותו, הכוס הזאת נהייתה לבד, אף אחד לא יגיד שכן. אז אם על זה הוא אומר שהיא לא יכולה הייתה להיות לבד, ודאי קל וחומר על מוח ועל דברים אחרים. אז מה עם מה שהוא אומר? בלבולי מוח, הוא משקר, מה אכפת לנו? מה הוא אומר? ההיגיון הבריא אומר שהוא יודע בוודאות. עובדה, אם תגיד לו, אני מחבר אותך למכונת אמת, ואם המכונת אמת מראה שאתה משקר, אנחנו עורפים לך את הראש. מיד הוא יגיד, בסדר, בסדר, אני ודאי מבין שיש בורא לעולם, אני לא מטומטם. אז למה לפני רגע אמרת שאתה אתאיסט? אני אתן לכם דוגמה הכי טובה שיכולה להיות בעולם. מי נחשב האתאיסט הכופר מהרשעים הכי גדולים היום במדינה? יש לו תוכנית טלוויזיה והוא שונא דת מוצר. אמנון לוי, אתה רואה, ישר יודעים. כל מקום שאני שואל, ישר אומרים אמנון לוי. הוא מתגאה בזה. הוא בא אמר לי באולפן, אני כבר 30 שנה כתב לענייני חרדים, כולם ניסו להחזיר אותי בתשובה, אני אתאיסט. אל תבלבל לי את המוח במילים אחרות. אני קראתי לך לאולפן לראיין אותך לתוכנית שאנחנו נראה הפנים האמיתיות, שזה פנים שקריות לגמרי כמובן. וזאת אומרת, אל תנסה להטיף לי לחזור בתשובה. אני אשאל אותך שאלות וזהו. טוב. אבל באמצע השיחה שהייתה לי איתו שעה וחצי, אמרתי לו, אתה יכול לשתוק לחמש דקות, אתה רק מדבר ומפריע. חמש דקות אתה יכול לשתוק? תן לי חמש דקות לדבר, אחרי זה רק אתה תדבר.
אז הוא חושב ככה, טוב, נתן לי 3 דקות לדבר. ומעניין ש-99% ממה שאני דיברתי בשעה וחצי הוא חתך. הוא שם בקושי 3 דקות, 4 דקות של הדיבורים שאני דיברתי איתו, הוא שם בתוכנית. והקטע הכי מצחיק, שדווקא את הקטע הזה הוא כן שם. זה היה הקטע האחרון שהוא היה צריך להכניס, כי זה לרעתו. אבל הוא הכניס את זה בתוכנית, פלא. אמרתי לו, אתה יכול לשתוק כמה דקות? הוא אומר, כן. התחלתי לדבר, הכנסתי לו זעזוע. פתאום ראיתי העיניים שלו יצאו. הגוף שלו התכווץ, הוא קיבל חלחלה. אמרתי לו, עכשיו ראיתי אצלך נקודת שבירה. מה הוא עונה לי? לכאורה הוא היה צריך להגיד לי, מה אתה מבלבל? זה הדמיונות שלך, איזה שבירה. אמרתי לך שאני אתאיסט. מה הוא ענה לי? אתה צודק, איך ידעת? אתה צודק, איך ידעת? אמרתי, אני רואה מהשפת גוף שלך. עכשיו, אני אתאיסט. 30 פעם אמר לי, אני אתאיסט, לפני שהדליקו את המצלמות. אחרי יומיים, שלח לי מישהו תמונה שלו עם כיפה על הראש ותהילים בקבר של הצדיק מיבניאל, קורא תהילים. אתם מכירים אתאיסט שהולך לקבר של צדיק וקורא תהילים עם כיפה על הראש? ואם היום תלכו ותשאלו אותו, הוא יגיד, אני אתאיסט. למה אני אתאיסט? עזב אותי, אל דבר איתי על דת. אני לא רוצה ליפול, אני יודע הרי שהדת אמת. עשיתי על זה קריירה. אני שוחט חרדים מהבוקר עד הלילה על ארוחת בוקר, צהריים וערב. מה, אתה רוצה לקחת לי את הפרנסה? אם אני אראה לשמאלנים שאני מתקרב לחרדים, אתה יודע מה יהיה דיני? שומעים? נכון או לא? אז הוא עשה קריירה על, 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 על הדם של החרדים. והוא, רק הוא, כל התשקורת פה. נמשיך ונתקדם. אז שיטת רש"י, צריכים לדעת שיש בורא לעולם. ודבר שני, צריכים לדעת שיש כזה דבר תורה. שמעו שהיהודים קיבלו תורה. זהו, לא צריך לדעת מה יש בה. רק שיש ספר שמתיימר להיות מבורא עולם. והדבר השלישי, שמעו שיש יום מיוחד בשבוע ליהודים שנקרא שבת. זהו. וזה כמעט כל החילונים יודעים. שיש מישהו שברא את העולם, כולם יודעים. שיש כזה דבר שנקרא תורה, כולם יודעים. הרי כולם נלחמים בתורה. אז הם יודעים שיש כזה דבר תורה. ושבת, יש חילוני פה היום שלא יודע מה זה שבת. כולם נלחמים נגד השבת ומתעצבנים וסוגרים כבישים. כולם יודעים, מדברים על זה יום יום בתשקורת. הוא אומר, אלה, כמעט ואין אחד בעולם שהוא תינוק שנשבע. כי כולם יודעים את 3 הדברים האלה, ורש"י הוא גדול הפרשנים של המקרא ושל התלמוד. אז רק כדי שנדע מה זה תינוק שנשבע. בכל זאת, אפילו החזון איש, שסובר שחלק מהקומוניסטים שבאו ולא לימדו אותם תורה וכו', והם אנוסים, עדיין מותר לדבר עליהם לשון הרע, לא בגלל שהם רשעים, כדי להזהיר לא להיות כמותם. זאת אומרת, אליבא דכולי עלמא, לפי כל השיטות בינתיים, מותר לדבר על מחללי שבת לשון הרע, ללא שום סייג. אבל אם זה אחד ששומר מצוות, אבל נכשל באיזו עבירה ספציפית, אז חייבים לדאוג שזה לתועלת, ושאין לך אתה בעצמך תועלת אישית. פה יש כבר סייגים. נתקדם ונסיים. ממשיך ואומר, אם היום שואלים אותך מי גדול הפוסקים בעולם, אחרי שנפטרו הרב עובדיה והרב אלישי והרב ווזנר שהיו גדולי הפוסקים והרב קרליץ, מי היום גדול הפוסקים? הרב משה שטרנבוך שליטה, גם מתקרב לגיל 100, בלי עין הרע. הוא מהשרידים האחרונים של גדולי עולם, שעדיין חיים, שיחיה ויאריך ימים. והוא גם כמובן השקפה ישרה כפלס, וללא שום חנופה, מנהיג אמיתי, שאומר כל מה שצריכים להגיד, ולא, איך אומרים, מצפצף על כל הרשעים שינבחו עד מחר. והיה בזמנו הליצן שהרב הראשי של אנגליה, שהוא ליצן גדול, רשע מרושע, שהוא כתב מכתב נגדו, שכל הרבנים צריכים להוקיע אותו ולגנות אותו, ושהוא תומך בלהטבים וכל מיני חולי נפש. הוא דיבר חזק נגדו.
זאת אומרת, אין אצלו חוכמות. מה שהתורה אומרת, זה מה שהוא אומר. הוא אחד מהאחרונים שנשארו דרך אגב. לא נשארו הרבה כאלה. מנהיגים מהדור הקודם, גדולים בתורה ובהלכה. שימו לב מה הוא כותב. בספר תשובות והנהגות חלק ג' עמוד תף קוף נון זין. מה זה עמוד 757, כן? כותב שהגם שבתינוק שנשבע אינו השם, שלא נתחנך בדרך התורה ואין להקותו או לקללו, מכל מקום מצווה לרחקו ולספר מעשיו הרעים כדי שלא ללמוד ממעשיו. ומאידך גיסא, מצד שני, אם אין לו קשר כלל עם הדת, אין שום תועלת לזלזל בו, חי כמו סיני, נעשוי לסינית, ילדים סינים, אוכל שרצים, לא, הוא בכלל לא יודע שהוא יהודי, הוא סתם לא, מי ירצה ללמוד ממנו? הוא כבר לא סכנה, מה יש לדבר עליו לשון הרע? מה, מישהו רוצה להיות כמו עכשיו? מה, צריך להזהיר את הילדים שלך? הילדים שלך רואים בו כגוי גמור לכל דבר. לא אחד פה מהחבר'ה, מהשכונה, שהם מדברים איתו, שכן, בן דוד, לא יודע מה, ועלולים ללמוד ממעשיו, אז מצווה לרחקו מהם, לרחק אותם ממנו. אבל אחד שבכלל אין לו שום קשר לדעת, כלום. לא יודע, בכלל לא נראה לו שם של גוי, הכל באמריקה יש הרבה כאלה. לצערנו הרב. מאידך גיסא, אם אין לו קשר כלל עם הדת, אין, ואין שום תועלת לזלזל בו, והוא בעצמו בגדר תינוק שנשבע, אפילו אם נאמר שתינוק שנשבע כיוון שהוא נוהג במנהג אבותיו בידו, אין לו דין עקום של גוי, כיוון שהוא באמת לא יודע כלום, מכל מקום, כשיש חשש שמא ילמד ממעשיו, זה שונה. אז לא אכפת לנו שהוא תינוק שנשבע, אם יש חשש, חייבים להזהיר ממנו ולפרסם את הגנאי ואת הדברים שהוא עושה לא קשורה. שגם בתינוק שנשבע שייך הדין הזה. זאת אומרת, אפילו שהוא אנוס, הוא לא אשם, אין לנו שום עניין להניש אותו על דבר שהוא לא אנוס, אבל אנחנו פוחדים שאחרים יהיו כמותו. לכן לצורך הכלל מדברים על היחיד, על הפרט. ועוד ממשיך ואומר, כדי שידע שומע גנות האנשים בלי תורה, להביש מעשיהם הרעים מותר, כמו שכתבנו, אבל לספר סתם לשון הרע עליהם בלי תועלת, סתם בשביל הכיף, סתם כדי להשתעשע, סתם שיהיה לנו הווי על מה לדבר, ראוי להחמיר, לא כותב אסור, ראוי להחמיר, כדאי לא לדבר. מה אם דיברת? יש עונש בשמיים? התשובה היא לא. לא. ואם מספר גורם לו להתרגל לדבר לשון הרע, ונעשה אצלו טבע לדבר גם על אנשים צדיקים שאסור לדבר עליהם לשון הרע, כגון שומרי מצוות ושומרי שבת, אז זה כבר נהיה מסוכן. אתה מתרגל לדבר על כל מיני רשעים, הרגל נהפך לטבע, אתה מתחיל להיות אדם שלילי, מדבר כל הזמן רע. ולפי זה, למעשה, אם שייך לקאט שהם שונאי דת, מה שנקרא בימינו שמאלנים, שונאי דת, כמו שאתם רואים ברחובות את מי הם מאתגרים, באים לבני ברק נגד החרדים, הם מחפשים את זה. ראוי להשפילו ולבזותו לשם שמיים, להסנים עשיו. אבל אם לא שייך לשום קאט ואין לו שנאה לדת, רק שאינו שומר תורה כיוון שלא נתחנך כך, אם כוונת המספר לשון הרע היא לטובה, שידע שומע את מעלת התורה וההבדל בין מי שזכה לתורה למי שלא זכה לתורה, אין בזה איסור. זאת אומרת, מסורתי, אוהב דת, אוהב רבנים, לא שומר מצוות, ואתה רוצה להראות, תראה בן תורה ותראה בן של הרחוב, תראה את ההבדלים, ועכשיו אתה מבזה את המסורתי הזה, כאילו אתה עושה אותו כלום. אתה אומר, תראה את זה, תראה בן תורה, תראה איך הוא מדבר ותראה איך זה מדבר, תראה איך זה מתלבש, תראה איך זה מתלבש, תראה איזה חוכמה זה יש לו, תראה איזה פלגמת זה. אומרים, רגע, למה אתה מדבר עליו לשון הרע? הוא אוהב את הדת, הוא לא שמאלני שונא דת,
הוא הצביע שס, לא יודע מה, דגל. הוא עצמו לא שומר, מלא בתאוות. אבל הוא לא נגד הדת, הוא בעד הרבנים, הוא רוצה מדינה יהודית. למה אתה מדבר על אברהם, נכון? זה לא פייר. התשובה היא, כיוון שאני רוצה להראות לילדים, תראה מה יוצא מאדם שלומד תורה, ותראה מה יוצא מאדם שלא לומד תורה, אחד קופץ כמו קוף במשחקים של הכדורגל, צורח, מרביץ על הגדר בשביל איזה חתיכת סמרטוט שמישהו בעת, והשני כל היום מלא בחוכמה ובספרים ודרך ארץ ויראת שמיים ושם לב לכל פרט בחיים. תראה את זה ותראה את זה. אף על פי שזה מתגנה, אין בכך שום איסור. שוב אני חוזר מה שאמרתי בראשית דבריי, אנחנו לא מערבבים דעות אישיות פה. כל מה שאני אמרתי לכם, הכל אני קורא לכם מגדולי הפוסקים והרבנים בכל הדורות, כולל דורנו. שלא תגידו, אני באתי, הבאתי דעות אישיות, אמרתי על פי דעתי מצחים, מה מותר, מה עשו, אני לא מערב את דעתי בכלל פה. קורא לכם עם שמות ומקורות. ממשיך ואומר, אבל לא הותר סתם לספר רע על חברו, אפילו כשהוא רשע, כשכוונתו רק לפטפט על יהודי שהוא אנוס. זאת אומרת, אחד מסכן שלא יודע כלום, סתם ליהנות מלדבר על עברה, לא הותר. טוב, ממשיך, וכן כתב החפץ חיים, בדין מי שיצא מכלל עמיתך. כתוב בתורה, הוכיח, תוכיח את עמיתך. באיזה פרשה? יפה, קראנו את זה לפני שלושה ימים. הוכיח, מה זה הוכיח? תוכיח את עמיתך. אתה רואה שהוא עושה משהו לא בסדר, צריכים לתקן את מעשיו. אבל מי נקרא עמיתך? מי? אלה בתל אביב שצועקים מוות לחרדים, או שרוצים להתפטר מהישיבות, או למגר את היהדות? שעושה מעשה עמך. מה זה עמיתך שעושה מעשה עמך? מה זה עושה מעשה עמך? בוא נראה מה אומר החפץ חיים. מי שיצא מכלל עמיתך, מי נחשב עמיתך ומי לא? אין לספר גנות שום אדם מישראל חינם, אלא כדי שיתרחק השומע מעושה עוול. לסיכום, ובזה סיימנו, בספר מרפא לשון, כשמדבר על הלכות לשון הרע, מסכם על מי מותר לשמוע לשון הרע. אחד, יהודי שהשתמד, התחתן עם נוצריה, חי כמו גוי, נגמר הסיפור. כופר במזיד באחד משלושה עשר עיקרי האמונה של היהדות. אומר, אין אל אחד, יש כמה, אין כזה דבר, שכר ועונש. דרך אגב, יש הרבה חרדים, קשה להאמין, אבל אנחנו חיים בדור כזה מבולבל. אנשים עם כובעים וזה, ורצים ברחובות ומה לא, ואומרים אין כזה דבר עונש, השם לא מעניש. כופרים. אלה כופרים. מי שאומר שאין עונשים הוא כופר. מי שאומר אין שכר מהקדוש ברוך הוא כופר. מי שאומר לא יבוא משיח הוא כופר. מי שאומר לא תהיה תחיית המתים הוא כופר. צריכים כל יום בסידורים, בסוף התפילה כתוב את 13 עיקרים. צריכים להגיד את זה כל יום עד שנדע אותם בעל פה. כל מי שבא להתגייר, זה הכלל הראשון, תגיד לנו בעל פה 13 עיקרים של היהדות. אם הגוי אומר, אחד מהם אני לא מאמין בו, אסור גייר אותו. זה העיקרים של היהדות. זה לא פחות חשוב מעשרת הדיברות. כדי להיות יהודי, אתה חייב לחיות על פי 13 העיקרים, עיקרים של היהדות. על זה כל היהדות עומדת. לא ייתכן שאתה תהיה יהודי בזה שאתה טוען אין אלוקים. אתה לא יהודי. לא ייתכן שתהיה יהודי בזה שתגיד אין עולם הבא, הכל בלבולי מוח. אתה לא יכול להיות יהודי. להיכנס למועדון הזה שנקרא יהדות, הכלל הראשון, אני מקבל על עצמי את כל 13 עיקרים. 12 עיקרים! הפסוורד, הסיסמה לא עובדת. יש לך 13 ספרות בסיסמה. אם תכניס 12, ייפתח המחשב? לא ייפתח. אתה לא נכנס. למה? חייבים 13 העיקרים של היהדות. סיכום, מי שהשתמד מותר לדבר עליו. הכופר במזיד מאחד מ-13 עיקרי האמונה של היהדות. מי שפורש מדרכי הציבור. כל החרדים עכשיו צמים, יש שעת שרה, עזבו אותי, זה לא בשבילי. חגים, לא רוצה להיות עם זה. כל תפילות לא בא. תשעה באב, הוא לא מופיע. כל מיני דברים, פורש מדרכי ציבור.
מתלבש שונה מכולם, בכוונה תמיד עושה הפוך. זה אחד שמסלק מעצמו את אימת הציבור ודרכי היהדות, מותר לדבר עליו. המחלל שבת במזיד בפרסיה, יודע שהיום שבת וזה יום מיוחד ליהודים, ונוסע באוטו, מעשן ברחוב, מדבר בטלפון, ועושה את כל מה שעושים לצערנו החילונים, מותר לדבר עליו לשון הרע. העושה עבירות כדי להכעיס, בכוונה, דווקא, רוצה לעקור את מערך הכשרות. מה אכפת לך אתה? תן לכל אחד שיוכל מה שהוא מאמין בו. מה אתה רוצה לקפות על החרדים? לאכול ככה או להכניס בכוח חמץ לבתי חולים? מה אתה עושה פה? בכוונה, להכעיס. אחד כזה מותר לדבר עליו לשון הרע. המוסר לשלטונות של גויים או חילונים. מי שתובע יהודי בבית משפט חילוני, אין לו חלק לעולם הבא, אין קץ לעונשו, אסור להגיד לו שלום, אסור להתחתן איתו, אסור להתחתן עם הילדים שלו, הוא לא מצטרף למניין, אסור לתת לו להיכנס לבית הכנסת, אסור להציל אותו אם הוא בסכנה, שום דבר הוא לא בעדו, הכל נגדו, אין דבר אחד שמותר לעשות למענו, כלום. למה? הוא נחשב לבוגד הכי גדול, ויש כאלה הרבה דתיים עם כיפה על הראש, שטובעים דתיים אחרים בבית משפט חילוני, וקל וחומר בית משפט של גויים. ככה באמריקה, אירופה, שהגוי רואה שני יהודים עם כיפה על הראש, רבים זה נגד זה, שלא על פי חוקי התורה, על פי חוקי הגויים והחילונים. אחד כזה נקרא מוסר, מוסר לשלטונות של גויים או של יהודים ששולטים שלא על פי דין תורה. בית משפט, כל בית משפט פה בארץ. שומעים? לסיכום רבותיי, סתם לדבר צריכים מאוד להיזהר. למה לא כדאי להתרגל? כי כל דבר נהפך להרגל. אבל אם יש עניין להזהיר, למשל דרשן, צריך לדבר עם הציבור וצריך לגנות את מעשי הרשעים. אם הוא לא יגנה את מעשי הרשעים, איך ידעו אלה שרוצים להיות צדיקים מה חיובי ומה שלילי? למשל, רוב הדרשנים היום פוחדים לדבר נגד הלהט"בים. פוחדים. למה? זה לא פופולרי. אנחנו חיים בעולם של ים של סטיות, וים של מחלות נפש, וים של התנהגות שלא על פי דרכי הטבע. וכיוון שזה כבר פשט ונהפך למנהג העולם, אף אחד לא רוצה להלהיב את הרוב של כל אלה שהם נגד התורה, נגדו. הוא רוצה פופולריות. לכן, שהם ממנים אחד כזה לזה תפקיד, הוא שותק. כל דבר הוא מנסה להיות פוליטיקלי קורקט. דרשנים כאלה הם הכי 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 מסוכנים, והם יישאו בדין. כי הקדוש ברוך הוא מצפה מדרשנים שמדברים עם הציבור, ללמד תורה אמיתית נטו. תורה זה לא פוליטיקה, זה לא יאיר לפיד שבעבר דיבר שחייבים רפורמה בבית המשפט, וזה לא הגיוני שהבגץ יש לו כזה כוח, והיום הוא נהפך למגן על הבגץ. איך בכלל חושבים לעשות רפורמה? אלה אנשים צבועים שמשקרים, והיום הוא כאן ומחר הוא אומר הפוך מכל מה שהוא אמר, כי כל מה שהוא אומר מעולם לא התיימר להיות אמת, אלא מה טוב לי כרגע. עכשיו שאני באופוזיציה, טוב לי למגר את הקואליציה, אבל מה עם האמת? מה לטובת המדינה? אתה לעצמך אמרת שזה דבר שחיובי, למה אתה לא נשאר באותו קו? כי אני מטרתי לחזור לשלטון. אבל מה עם טובת העם? מה אכפת לי מהעם? שילך לאלף הזזל העם. אכפת לי מהקורסה ומהסיגר ומהכבוד ומהשלטון. מה אכפת לי מהעם בכלל? דרשן שמלמד תורה שהוא כזה? אוי, לא מיום הדין. מילא מהליצנים האלה בכנסת, אף אחד לא מצפה לכלום. אבל מישהו שהוא בן תורה ובא ונותן דרשות ומשבח את הרשעים ומבין את הסוטים ועזוב, צריכים לכבד כל אדם וכל מיני, ממצאים לנו כל מיני סיסמאות שקריות, ראיתם בעצמכם, קראתי לכם מה כתוב, אין היתר לאף דבר כזה באף ספר.
אף ספר, לא ברמב״ם ולא בשולחן ערוך ולא בגמרא ולא בספרי המוסר, באף מקום אסור לקבל את הסרטים האלה בשום דרך שהיא. מי שמשבח אותם או מחבק אותם או מבין למעשיהם, או שחי איתם כאילו הכל קשורה, או שנותן לו להביא את בן זוגו לטקס. אני חי עם בן זוגי וילדינו. מיד היו צריכים כולם לקום ולצאת. מה אתם יוצאים? איך אנחנו יכולים לעמוד במקום כזה שמורדים בבורא עולם? אנחנו בנים של בורא עולם שחיים על פי תורתו. קם בן אדם כזה שמבין שיש תורה ויודע שיש בורא לעולם, ואפילו מסורתי במושגים מסוימים, או מבית מסורתי, ועומד ועושה כזה חילול השם בכל העולם. אתם יודעים, באמריקה יש מעל 50 מיליון נוצרים אוונגליסטים, שהם מתעבים להטבים, כי זה נגד הנצרות. אין אף כומר שיטיף עכשיו שגבר יחיה עם גבר, או אישה עם אישה, או בן אדם עם בעל חיים. זה נגד הנצרות, זה נגד האסלאם. האם מישהו יצפה ממוסלמי שיקבל כזה דבר? ודאי שלא. למה הם לא כופים על הערבים לקבל את הלהטבים? בכפרים פה, מי שנותן להם זכויות? למה הם לא מכריחים אותם לעשות מצעדים בכפרים שהם תחת מדינת ישראל עם תעודת זהות? כי הם מבינים, אם הערבים אין חוכמות, הם ישרפו את העולם בשביל הדת. אבל אנחנו החרדים צבועים, רק צועקים שזה נוגע לבשר שלנו, לא לכבוד שמיים. אם היינו צועקים לכבוד שמיים, הם היו מזהרים לא להתעסק איתנו. אבל הם בעצמם מזהים שאנחנו מזויפים, שאנחנו דתיים עד הכסף, או עד המעמד, או עד מה יגידו, וממילא הם עושים מאיתנו סמרטוטים. אתם שומעים? ורק אני רוצה לסיים, יש איזו אוניברסיטה שנחשבת יעני דתית, יהודית, בארצות הברית, ובאו הקבוצה של הלהט"בים וביקשו לעשות גיי קלאב, מועדון של החבר'ה שלהם. והאוניברסיטה הזאת שמתיימרת להיות דתיים, לומדים שם גמרא, משנה, חומש, מה שייך עכשיו? אומרים, מה אתה רוצה? יש פה גויים ויש פה כל מיני אנשים, אנחנו רוצים, כמו בכל אוניברסיטה, גיי קלאב. רוצים לעשות מסיבות, רוצים להוציא את כל הסטיות שלנו, את כל התאוות שלנו, ואתם לא תגידו לנו, זה אמריקה, זה free choice, זה freedom of choice. באמריקה מותר להגיד הכל. אתה יכול לעמוד ולקלל את הנשיא, ואתה יכול לעמוד ברחוב ולקלל את היהודים, ולצעוק מוות ליהודים, והיהודים הם ככה, והם ככה, והם רעים, והם מוצצי דם, והם גנבים, אין שום הוצאת דיבה. כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. תרים יד ותרביץ, יעצרו אותך. תראה, תביא אקדח ותאיים, יעצרו אותך. אבל כל עוד אתה עומד ברחוב עם שלטים, עם צלבי קרס, וצועק, צריכים לשחוט את היהודים, היטלר היה צריך לגמור את העבודה, עומדים שם השוטרים ולא נוגעים בך. חופש הביטוי, כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. דברים מדהימים. אתה אומר חופש הביטוי? אז חופש לכולם. כל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. אבל הלכו האוניברסיטה הזאת עם הקבוצה הזאת לבית משפט. והבית משפט פסק שהם חייבים לאפשר להם לעשות את המועדון. אבל השופט כמובן היה שמאלני, ליברל, יהודי. ומה, הוא ייתן לאוניברסיטה שנקראת דתית לא לתת להט"בים את מה שהם רוצים? הרי זה נגד ההשקפה שלו. אז ממילא אתם חייבים לאפשר להם. אם לא, ינקטו נגדם סנקציות ויתבעו אותם במיליונים. אבל אני רוצה, בסיבה שאני נזכרתי בזה עכשיו, רק לצטט שורה אחת ממה שהשופט כתב. שופט רשע מרושע, עוכר ישראל, הכל טוב ויפה. אבל משפט אחד שהוא אמר, הוא אמת לאמיתה. מה הוא כותב? במהלך המשפט ובקריאת הטענות, לא השתכנעתי שהאוניברסיטה הזאת הוא מוסד דתי הדוק. אם הייתי משתכנע שמדובר פה בישיבה משמע חרדית, לא הייתי פוסק ככה.
אבל כיוון שהם מתנהגים כמו כל האוניברסיטאות והגויים וכולם, בקיצור מזויפים, לכן אני כופה עליהם לתת לסוטים לפתוח שם מועדון. שמעתם או לא? סומרת השופט הליברל השמאלני, שכנראה גם שונא את הדת, מעיד, אם הייתם באמת חרדים, הייתי נמנע מלקפות עליכם לעשות מועדון לאלה. כי הרי ברור, אף אחד לא יבוא וירצה שבתוך ישיבת פונוביץ' יפתחו להם מועדון, כן, או בכל ישיבה אחרת בעולם. כי שם יודעים שזה, מה, אתה הגזמת, מה? פה כל היום לומדים נגד זה, מה, אתה מכניס אותם לפה? זה לא שייך. אבל מקום של מזויפים, דתילונים, פעם הם ככה ופעם הם ככה, ופתאום הם אמריקאים, ופתאום הם ליברליים, ופתאום הם דמוקרטיים. מה הקשר ביניהם לבורא עולם? חפיף! חפיף! תכניס גם את המועדון לשם. וזה מה שקורה לנו פה החרדים. ברגע שאנחנו חפיף, מצבנו יידרדר מאוד ב-30 שנה האחרונות. אם היו עומדים מיליון איש ברחובות וצועקים ובוכים וצורכים שמה ישראל נגד המצווה תועבה, פעם, פעמיים, שלוש, זה היה מפסיק. היו אומרים, שמה, בוא נהיה פה בסוף שפיכות דמים, לא רוצים את זה. כיוון שאף אחד לא עשה כלום, הם השתלטו לך על כל הארץ. הם במוסדות של הערבים הם עושים את זה? בואו נראה אותם נכנסים לבקה אל גרבייה. בואו נראה אותם נכנסים לאום אל-פחם, לכל המקומות האלה. נראה אותם נכנסים לשם שנייה. נראה מה יקרה שם. הם לא מעיזים. הם לא מעיזים. גם אם תביא להם 1,000 חיילים, הבטחה, משטרה, הם לא ייכנסו לשם. כי הם יודעים אם הערבים לא מתעסקים נגד הדת שלהם. והערבים מתאהבים סוטים ומתאהבים להטבים, בואו לא נתחיל איתם כי הם ישחטו אותנו. אבל החרדים הם פריירים, הם סמרטוטים, דורכים עליהם כל היום והם רק מצייצים כמו אכברים. איי, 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 בבקשה אל תדרוך עלינו. ולכן אנחנו משלמים את המחיר, כן. הרב, אני שומע את הרב הרבה שנים, ברוך השם, אני מאוד מודה לרב. הרבה פעמים רב מדבר על העניין הזה, ובאמת, כאילו אני אישית, הקטן מאוד חושב שאני לא צודק, כאילו מבחינה פרקטית, שכאילו זה ממש ככה, וגם הרב נתן את הדימוי הזה של הקבוצת כדורגל, שפעם הוא כן מפגינים חזק וכדומה. השאלה שלי פה, יש הנהגה, יש פה מועצת גדולי תורה, יש פה את גדולי הדור שבקריאה שלהם מצולמת, אנשים יצאו לרחובות וישביתו את המדינה, כל החרדים. אם באמת זה ככה, למה הם לא עושים את זה? שאלה קשה מאוד אתה שואל. אני פעם אמרתי, אתם יודעים, במשחק כדורגל יש שתי קבוצות. אלה עם החולצות הלבנות תוקפים את אלה עם החולצות האדומות, 20 דקות, מאוד חזק, רוצים להכניס גול, כן? אחרי שחצי שעה לא הכניסו גול, הם לאט לאט נסוגים. ברגע שהם הפסיקו להתקיף, מה עושים האדומים? עוברים מהגנה להתקפה. זה מה שקרה בין החרדים לחילונים פה במדינה. עד לפני 15 שנה, פחדו מהחרדים פחד מוות. החרדים היום מבהירים צמיגים, עושים מאומות בירושלים, סוגרים כבישים, שתחתכים על הרצפה, מאומות, סוסים. כבר המשטרה קצה בזה. די, לא היה להם כוח לזה. כל יום שישי אותם קרבות, שבתות, אבנים, בלגן. אמרו, אל תדליקו את החרדים. שקט, שקט. כמו שפוחדים להדליק את הערבים ואף אחד לא מצייץ מילה נגד הדברים שהם עושים. ככה פחדו מהחרדים, אמנם לא באותה מידה כמו שפוחדים מהערבים, כי החרדים אף פעם לא יבואו וירצחו ויראו על אנשים ברחובות, אבל ידעו שהחרדים מסוגלים לשרוף פחים וצמיגים ולעשות בלגן ומהומות ולסגור כבישים ולזרוק אבנים, וגם מזה פחדו. יום אחד באו הרבנים, שכבר זה דור חדש, קצת יותר ליברליים, כבר פחות חרדים מהדור הקודם, ואמרו, זה לא הדרך, וככה, וזה לא מצייר אותנו טוב בציבור, אלימות זה לא הדרך, דרכי הדרכי נועם, מספיק עם ההפגנות, מספיק עם האבנים, מספיק, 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 והפסיקו. וברגע שהחילונים ראו ככה, עברו להתקפה. ו-15 שנה הם קודשים אותנו מהבוקר עד הלילה בלי רחמים, מציירים אותנו כנאצים, כמפלצות, כמטומטמים, כברברים, כטיפשים, כפרזיטים, מה שאתם רק רוצים. ו-15 שנה אנחנו בשר תותחים, מקבלים מעלומות בלי סוף. נראה עכשיו שנמאס כבר לציבור. זה מתחילים כבר אנשים, ראיתם בהפגנה הזאת, באו מאות אלפים, הרבה מהם היו חופשי כיפה.
אנף איזה אנף, די נמאס, אי אפשר ככה, מה, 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 קורה, מה כאן קורה? אנחנו מרגישים כאילו אנחנו תחת שלטון יווני, בזמן אנטיוכוס, אותו דבר, אותם גזרות. אז ממילא זה בא מהעם, לגבי המנהיגים, מה, מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אני אתחיל לדבר נגד רבנים, ודאי שלא. האם הם היו צריכים לנהוג אחרת? דעתי האישית שכן. אבל אני, איך אומרים, אני יודע את מקומי ואני יודע את מקומם, זה אנשים הרבה יותר גדולים ממני בתורה, וממילא כשעכשיו באים לשאול מי צודק, אני או הם, חייבים להניח שהם צודקים והם יודעים הרבה יותר טוב ממני, וייתכן שהם גם רואים דברים שאנחנו לא רואים. ייתכן, ודאי, אני נותן להם, איך אומרים, את מלוא הכבוד. שמדובר בגדולי תורה, צריכים לרעוד לפני שהם מביאים עליהם ביקורת. מי בכלל נתן לך רשות לפתוח את הפה? אכן, אני יכול להגיד את דעתי. אם היו שואלים אותי, אני חושב שדעתי הייתה לא לעשות את זה. לשנות גישה. אבל גדולי ישראל, רבנים חשובים מאוד, והנה, הרבה מהם גם אמרו לו לבוא להפגנה. אמרו לו לבוא להפגנה, היו אמנם קצת חרדים בהפגנה, רובם היו דתיים לאומיים, חצי מהאנשים שם היו דתיים לאומיים, חצי מהאנשים שם, והרבה חילונים מסורתיים כאלה שאוהבים יהדות. והיו מאות אלפים. תאר לך שהיו מגיעים מיליון חרדים גם. זו הייתה ההפגנה הכי גדולה שהייתה אי פעם אולי בעולם. איפה הייתה הפגנה עם 2 מיליון איש? אם כל החרדים היו מגיעים, זה היה מגיע עד בית שמש. גם ככה היה קילומטרים של אנשים, אתם יודעים מה הלך שם? אי אפשר היה לזוז שם. אני הייתי צריך להגיע לאזור של ה-VIP, איפה שהבמה. בכלל אי אפשר היה ללכת. הגענו כבר עד איזה 200 מטר מהבמה, אחרי שעתיים של פילוס, וכבר אי אפשר היה להתקדם עוד מטר אפילו, מרוב שהיה אנשים סרדינים ב-200 מטר הראשונים, מה שרק הצלחנו לראות זה את המסך הגדול, גם זה בקושי. אי אפשר היה להיכנס, מרוב כמות האנשים שבאו, אלפי אוטובוסים, כל הרחובות היו סגורים, זה משהו לא נתפס. נקווה באמת שהצד השני יבין שהימנים הם באו לשלוט ולמשול, קיבלו מנדט מהעם, ומה שהם רוצים לעשות, זכותם על פי הדמוקרטיה הישראלית. זה חוקי הדמוקרטיה. אתם רוצים לבטל את הדמוקרטיה? תגידו, תעשו משאל עם, אולי העם יחליט שלא רוצים דמוקרטיה. אבל כל עוד עדיין חוקי המדינה הם על פי הדמוקרטיה, מי שזכה בבחירות, הוא קובע את החוקים בארבע שנים הקרובות. מה יהיה בעוד 4 שנים? אם השמאל ינצח, הם יתחילו לבטל כמעט את כל מה שהימין עשה. זה ברור הרי. ככה היה עם טראמפ. כל מה שטראמפ עשה, בא ביידן וכל הדמוקרטים, והכל הם הורסים. ביטלו את החומה עם מקסיקו, ביטלו כל מיני עניינים בין מדינות על יבוא וייצוא, ביטלו כל מיני דברים שטראמפ ביטל, פתחו לפלסטינאים מחדש משרד לטרור. כל מה שטראמפ סגר ותיקן ועשה, בכוונה הם הכל חוזרים. ומה טראמפ עשה? כל מה שחוסיין אובמה עשה, ישר טראמפ בא לבטל את זה. והוא הצהיר, אני אבטל את זה ואת זה ואת זה, ובאמת הוא ביטל הרבה דברים שחוסיין אובמה עשה, טראמפ מיד ביטל. ככה זה הדמוקרטיה, אין מה לעשות. זה כמו מלך. יש מלך אחד אוהב יהודים, טוב ליהודים בזמנו. נפטר, בא מלך חדש אנטישמי, הכל משתנה. נפטר, יבוא מלך חדש אוהב יהודים, עוד פעם הכל ישתנה. ככה זה בכל העולם. רק מה, שהצד המפסיד שעובר את הכלים ולא מוכן לקבל את הבחירות, זאת אומרת, הדמוקרטיה מתבטלת. ואם אין יותר דמוקרטיה, אז יש אנרכיה. ואם יש אנרכיה, איש הישר בעיניו יעשה, וזה בסוף יביא לשפיכות דמים. לא יהיה מנוס מזה בסוף. לכן אני מקווה מאוד שזה ייגמר פה, יגיעו לאיזה סוג של פשרה, אי אפשר איתם. אתה לא תוכל לקבל 100% מהם, הם ישביטו לך את המדינה, הם שולטים, הם התפשטו כאן בכל המערכות, בצבא, במשטרה, בתי משפט, אוניברסיטאות, תשקורת, הכל בידם. אתה שבוי שלהם, גם אם אתה בשלטון, הם שולטים בך בבוז. איך אומרים בארץ? פורפרה עשו ממך. אני המלך, אתה תעשה מה שאני אומר לך. ונסיים. אני פעם הייתי באיזה מדינה ששם היהודים מאוד עשירים ומאוד שולטים במדינה מבחינה כלכלית וכוח. וסיפר לי המארח שלי שאיזה ישראלי אחד נתפס שם והכניסו אותו ל-20 שנה לכלא על סמים. ושאבא שלו התקשר לנשיא
ואמר לו, אני מצפה שבתוך חצי שעה הוא יהיה כבר בדרך לארץ על מטוס. ולמחרת הישראלי הזה חזר לארץ, כבר שחררו אותו מהכלא וזה. אז שאלתי את אותו בחור, מה, עד כדי כך יש לכם כוח להגיד לנשיא מה לעשות? אז אמרתי לו, אם אבא שלך כזה חזק, למה הוא לא נהיה הנשיא? אז הוא אמר, בשביל מה? כל מה שאבא שלי רוצה, הוא מרים טלפון לנשיא ומיד הוא עושה. אז בשביל מה אבא שלי צריך לעבוד בשביל העם הזה? כשאנחנו היהודים צריכים משהו, מתקשרים לנשיא והוא מיד מבצע. ככה זה המצב עכשיו. כל מה שהשמאלנים רוצים, מתקשרים לבגץ. הרלה, חיות, יש בעיה, מה הבעיה? הימנים רוצים משהו דתי. קונסידר את דן. לא לדאוג, נטפל במטרד. ככה זה כבר 35 שנה. האם זה ישתנה? כנראה שלא. כי בזוהר כתוב שישלטו בנו צאצאי הערב רב עד ביאת משיח. מה שכן, הם עכשיו כבר שולטים בוודאות, כנראה שאנחנו באמת מאוד קרובים לביאת משיח. עכשיו תורי להשתעל. בבקשה. ראש הממשלה אמר על חנה, בן זוגו, הוא מברך אותו, הוא אומר בן זוגו. כן. זאת אומרת, הוא אומר שהוא הומו. כן. אז אני לא מבין. הוא לא מחביא את זה, הוא מצהיר על זה. אבל אז אני לא מבין, הוא יושב ראש הכנסת, איך חברי כנסת הדתיים, כבוד היושב ראש, הם הומו. איך הם מסכימים עם כל העניין הזה? תראה, אתה שואל דעתי? אם אני הייתי בעמדת שליטה של אחד המפלגות החרדיות, לעולם לא הייתי מסכים להרכיב קואליציה אם ראש הממשלה נותן את כל הממשלה וכל בניין הממשל ביד אדם כזה. לא שיש לי משהו אישי נגדו, לא מאחל לו שום רע, הוא בסך הכל הוא אוהב ישראל, יש לו הרבה דברים טובים, אני לא בא עכשיו לבקר אותו. אני מדבר מלשון אחד ששומר תורה. בתורה כתוב שלאנשים כאלה אסור לתת גושפנקה. זה אתה צריך לשאול אותם. אבל אני יכול להגיד לך עוד משהו שלמדתי במשך השנים, בפוליטיקה אין אמת אבסולוטית. מה שלא תעשה, תמיד יהיה גם דברים רעים. למשל, הרבה פעמים יגידו לך, אנחנו ניתן לך כסף לישיבות, בתנאי שתשתוק בסוגיה כך וכך. לא תשתוק! תנצח שם, לא תקבל כלום לישיבות. אז אתה בדילמה, אתה שם על המשקל שני רע. רע כזה או רע כזה, ואז אתה צריך לבחור ברע במיעוטו. כנראה שבמקרה הזה הם בלעו את הכובע, כנראה שנתנו להם כל מיני דברים שהם לא רצו להפסיד, ואמרו להם, בנושא הזה תשתקו. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אני לא דן אותם לקו חובה, יש כאן ניסיונות קשים. לכן אני לא הולך לפוליטיקה, כי אני יודע אני אעמוד במצבים שייתכן שאני לא אוכל לעמוד בהם. ואם אני אגיע למצב כזה ואני אפסיד את הכל בגלל כזה דבר, זה לא משתלם. הבנת? וזה מה שאמרתי קודם, שיכול להיות אדם שהיה איש מן השורה ופתאום נותנים לו משרד עם 200 מיליון שקל תקציב, והוא עכשיו צריך לחלק את זה, וכל מיני אנשים באים מציעים לו 100,000 שקל לזה, לעמותה שלך פה ולישיבה שלך שם, וזה מתחיל לסנבר, וואו, אני אעשה מזה הרבה תורה, ואני אחזיר בתשובה, וזה טוב, אז מה קרה? אז אני אתן לו שיסיע את הילדים במקום לחברה הזאת. אבל לא לפחות, אני שמעתי סיפור על עובד צהל, זוטר, עובד בקבע, שהיה צריך להחליט מאיזה חברה במדינה במזרח, אחד המדינות, רצו לקנות מהם ציוד. והיו ארבע מתחרים. והוא נסע לארבע מדינות, לא, סליחה, זה במדינה אחת, ארבע חברות שונות, שמספקות את הציוד הזה במיליארדי דולרים. שומע? לאורך שנים. והוא הלך לכל אחד מארבע המנכ"לים, נפגש איתם. ולכל אחד מהם הוא אמר, תשמעו טוב, ההחלטה היא בידי. מה שאני אמליץ זה מה שהממשלה תחליט. מי שייתן לי את ההצעה הכי טובה לכיס שלי, יקבל את המכרז. נתנו לו 15 מיליון שקל. אחד מארבע חברות הציעו לו 15 מיליון שקל, והוא קנה בזה וילה מפוארת באיזה מקום יוקרתי, והתאשר.
הבנתם? זה גם מסביר איך פתאום כל מיני גנרלים שיצאו מצהל, פתאום אתה רואה אותם שהם מגלגלים מיליונים בכמויות, פתאום גרים בדירות של 15 מיליון דולר, ממה בדיוק? כל החיים שלך היית חייל, כל החיים שלך חיית ממשכורת של קבע, ממשכורת של קבע לא קונים דירה בתל אביב ב-15 מיליון דולר, במזומן, בלי משכנתה. איך אומרים? המבין יבין. פתאום כל מיני חיילים זוטרים, שהיו פקידים של הצבא במשך שנים רבות, פתאום חיים יותר טוב מדונלד טראמפ. צריכים לברר איך זה ייתכן. אני לא אומר שמות ואני לא יודע פרטים. אני רק אומר, התופעה הזאת היא לא מובנת. לא מובנת. בקיצור, בואו לא נכניס את עצמנו למצבים שאחרי זה מה שאנחנו מדברים ביקורת על אחרים שעושים שלא קשורה, בסוף אנחנו נעשה את אותו דבר. אתה יודע, כתוב, אל תשפוט אדם עד שלא תהיה בנעליו. הרבה פעמים נראה לך שמישהו עושה איזה עבירה ואתה אומר, איך יכול להיות עם כזה זקן וכיפה ועושה כזה דבר? ויום אחד השם מביא אותך בדיוק לאותה נקודה ואתה עושה כפול ממנו אותה עבירה. אז אתה אומר, יאללה, אני עוד דיברתי על ההוא, אני הרבה יותר גרוע ממנו. ככה זה כל החיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.